בחור חרדי, לא יודע מה זה צבא. אתה כל החיים שלך, יש מישהו בסביבה שלך שהתגייס, יש לך טקסים כל שנה בבית הספר, יש יום הזיכרון, אצלנו אין. תגיד לי משה, אני אעלה על הדעת, יש לך תקווה, יש לך צמל... זה לא קיים. וואו. אין דבר כזה בבית ספר חרדי. יש תמריץ מאוד גדול למשתמטים להשתמט, בעוד למתגייס, יש תחושה לדעתי כשהוא יוצא, שאין רווח מהסיפור <אז> הזה. וגם חרדים לא חושבים שזה אותו דבר. הם אומרים, אנחנו תומכי לחימה, אתם תילחמו, ואנחנו נגן על רק ששני הצדדים צריכים להסכים עליו. Mm. לא נסכים על הכל לעולם, אבל אנחנו כן צריכים לייצר סיטואציה על מה כן. כי מה לא, אנחנו כבר משחקים 30 שנה. הנה אנחנו בעוד פודקאסט של משה פבריקנט. בואו נתחיל. שלום, קודם כל צופים, שלום משה. שלום וברכה. אז קודם כל אני נמצא כאן עם משה טרוג'מן. בעצם מערב בית החולים סורוקה בחירום, זה דבר ראשון. דבר שני הוא גם סרן במיל, סרן במילואים בעצם, ובנוסף גם עורך דין. העובדה שאולי תעניין אתכם גם בהמשך התוכנית הצופים זה העניין הזה שמשה טרוג'מן הוא בן 45, אבל יש לו כבר נכדים. ככה זה כשמתחילים מוקדם. <laughs> אז באמת, בוא, אנחנו ניסינו בסופו של דבר ליצור פה איזשהו שיח בעניין החרדים, בגיוס okay. החרדים. <laughs> ואני חושב שיש פה מקום מסוים מאוד חשוב להשכיל את הקהל עצמו, שיש לו הרבה מאוד סטיגמות. הסטיגמה הזאת היא שנניח, סתם דוגמה, אנחנו נדבר על זה בפרק, חרדים לא רוצים להתגייס לצמא. סתם דוגמה, כן? חרדים לא משתלבים בשוק העבודה. אנחנו ממש נדבר על זה בפרק, <laughs> אבל <laughs> אני <laughs> קודם כל אשמח שאנחנו בעצם נגיב לאיזשהו קליפ, בסדר? שבעצם מדבר על החרדים עצמם, אך הוא עכשיו... אנחנו... אני לא מבין מאיפה לקחתם שאסור לשרת בצה"ל. דוד המלך היה גם עבד וגם היה לוחם. ברק בן אבינועם, יהודה מכבי, שמעון בר כוכבא, כולם היו לוחמים. וגם האדמו"ר מסיירת וישניץ, אליעזר הגר ז"ל, התגייס לצה"ל ושרת בחטיבת כרמלי, ואף נפצע בקרבות על רמת יוחנן והוגדר כנכה צה"ל. וגם מי אמר שאסור לעבוד? הרמב״ם עבד במשרה מלאה, רופא. כל מי שיעסוק בתורה. ולא יעשה מלאכה, ויתפרנס מן הצדקה, הרי זה חילול השם. בניגוד אליכם, אנחנו, בישראל ביתנו, מתנגדים לחילול השם. הרמב״ם מוסיף וכותב, כל התורה שאין עמה מלאכה, סופה בטלה וגוררת עוון. איך אתה מסתכל על הקליפ עצמו באמת, משה? אז קודם כל הוא צודק. אחד. שתיים, הדוגמאות שהוא מביא, ואת זה דוגמאות, א' כל מקדמת דנא, זאת אומרת, הרבה, ההיסטוריה הרחוקה של עם ישראל. אבל אם נגיד ביושר, הסיפור הזה של גיוס חרדים, Uh, התחיל, הוא בעיה של החברה הישראלית שמלווה אותה כבר 30 שנה, זה מפרק פה ממשלות. וצריך להבין שעד שנות ה-70, עד המהפך, חרדים... של היו... בגין, כן? של בגין, כמובן. עם הליכוד. עם הליכוד, החרדים היו 6% באוכלוסייה, הם עבדו, הם שירתו. אני יכול לשתף אותך שאני הייתי שותף למאבק לחשוף ולהכיר תודה ביום הזיכרון, לציין את חללי פונוביץ'. עכשיו, בבית העלמין פונוביץ', בבני ברק, פונוביץ', אין חלקה צבאית, אבל יש קברים צבאיים. בין כל הקברים האזרחיים יש קברים צבאיים. Okay. ואנחנו כחברה חרדית, שאומרים, אנחנו עוד מעט ניגע בזה בהמשך, רוצים שאנחנו פה בשביל להשתלב, אנחנו פה בשביל להישאר, ואנחנו רוצים להיות חלק, אנחנו אומרים, חבר'ה, גם אנחנו רוצים להיות שותפים בזכות הזאת. אז אם נגיד ביושר, אחד, הוא צודק, שתיים, זה בעיה של החברה הישראלית, ביום, שזה לא יהיה במגרש הפוליטי. זה לא יהיה עניין פוליטי של צד כזה או צד אחר, כי גם הצד השני אומר, אתם יודעים מה, בואו אליית, אני אחתום לכם, אתן לכם מה שאתם רוצים. מה הכוונה? גנץ אמר, אז בהקמת הממשלה, אני חותם למטה, ואתם אין שום בעיה, תבואו, תכתבו מה שאתם רוצים. וככה משחקים עם בגץ, וככה החברה הישראלית נפסדת. כי כשזה נהיה קלף פוליטי, ולא כולם שותפים בזכות, או שותפים בנטל הזה, אז זה התוצאה. זה נהיה הקלף, וכשזה משתלם לצד אחד, אז הצד השני מתעצבן, כשזה משתלם לצד השני, אז הצד הראשון מתעצבן. אנחנו צריכים להבין, אחרי 7 לאוקטובר, אנחנו צריכים צבא גדול וחכם. יצטרכו לשתף פה את כל הקצוות של שבאוכלוסייה. ובעיה של 30 שנה גם כן מתנגד, לא פותרים ביום אחד. יצטרך לבנות פה תוכנית הדרגתית, היה את ועדת שקדי, יש לה, אנחנו, אני בא מהשדה, אנחנו נדבר על זה בהמשך, ולכן צריך לקחת את כל הקונטקסט הזה בצורה אחרת לגמרי. אז בואו באמת נתחיל לדבר על זה ולבסס את ה, מה שנקרא את הבסיס. אני דיברתי איתך לפני זה בשידור, אתה אמרת לי על עגל, כן? של האנטיתזה וסינתזה, כן? כן. כלומר, בשביל ליצור סינתזה כלשהי, תוצאה כלשהי בפירמידה, צריך כלומר שהבסיס יהיה... עם איזה שהם עם טיעונים. שתי קצוות. כן, עם שתי קצוות כלשהם, כן? אני חושב שהחברה שלנו, בין אם, בין אם זה החילונית, המסורתית והכול, החברה הישראלית, נקודה, פחות מכירה, מבינה, נקודה, את החברה החרדית לקצוותיה. אז בואו באמת ניגע בזה, כן? מה בעצם... בעניין הזה של החברה החרדית, מבחינת הזרמים. כלומר, האם היא מתפלגת לזרמים? מי רוצה להתגייס? מי לא רוצה להתגייס? מה הסיבות? אז תראה, בואו ניתן איזשהו דקה על ההבנה איך בנויה החברה החרדית. החברה החרדית במדינת ישראל, לפי הלמ"ס, כרגע, נכון הנתונים של שנת ה-76 למדינה, זה מיליון שלוש מאות. כאשר ב-2025 אנחנו... נגיע ל-2.6 מיליון. זאת אומרת שזו הקבוצה הצומחת ביותר במדינת ישראל. תגיד לי, משה, אני אעלה על הדעת שרק שתי... הביטוי הפוליטי שלה יהיה בשתי מפלגות אחת, שנוסדה בפולין ב-1912, זו אגודת ישראל, והשנייה שנולדה בשנת 84. לא נשמע הגיוני. לא זה נשמע כמו מונפול כלשהו, בדיוק. כן? בדיוק. ולכן צריך להבין קצת יותר לעומק, שאנחנו נמצאים באותה מדינה, מדברים את אותה שפה, אבל לכל אחד יש סוציולוגיה אחרת, ו... ו ערכים אחרים, והמודל, האידיאל טיפוס של כל חברה הוא שונה לגמרי. האידיאל טיפוס של החברה החרדית זה חברת הלומדים. זה אותו תלמיד חכם שייכנס וילמד, וילמד כל הזמן, בשביל זה מוכנים להקריב הרבה מאוד דברים. זה הכו-יתוך שלו, מה שנקרא, כן? כן, המטרה היא בסוף בסוף בקצה להוציא תלמיד חכם. בחברה הישראלית זה לא המטרה. ולכן מסלילים את כולם, אתה נכנס לבית ספר, ישיבה קטנה, ישיבה גדולה, ומי שלא שורד את המסלול, רק מעט מאוד מצליחים, גדול הדור יש אחד, יש עוד כמה בסביבה, אבל מעט מאוד מצליחים להגיע. הבעיה, הבעיה, ולשמה אני כאן, ושאני רוצה להנחיה חרדיות אחרת. יכול להיות חרדי שהוא גם משרת בצבא, והוא גם אה, אה, למד בישיבה. יכול להיות חרדי שהוא גם נמצא בשוק התעסוקה, יכול להיות חרדי שהוא גם יהיה מחר טייס או רופא. איפה הבעיה? בכישורים? אני לא נראה לי, ממוצע כישורים בכל הקבוצות הוא זהה. אז איפה הבעיה? הבעיה היא בהסללה ובתוכן ומה המערכות שבהן אתה למד ורוכש את הכישורים שלך. ולכן ככל שיהיה יותר ויותר פתיחות ויכולת להשתלב, וככל שיהיו חרדים בכל זרם מרכזי ובכל משרד ממשלתי, וזה לא יהיה החריג, אני יכול לשתף אותך סתם בחוויה. אני, חבר שלי, אני עורך דין, אמרתי לך, נבחר ציבור בלשכת עורכי הדין. פגשתי חבר מתמחה כשאני בא לדיון, והוא עובד בבית המשפט, והוא נראה חרדי, וכולם חושבים שהוא המשגיח. זה, כי זה לא מסתדר, האסטריאוטיפ עדיין לא יושב טוב. לכן מאוד מאוד חשוב, קודם כל, להכיר את המבנה. קבוצה ענקית צומחת, היא מחולקת בדרך כלל, הפני, החלוקה הפנימית שלה, זה בדרך כלל שליש, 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 זה אומר שליש ספרדים. Okay. אני, שליש חסידים ושליש ליטאים. ואיפה הם חיים? כלומר, במנעד עצמו, כלומר, איפה נמצאים לוקיישן מבחינת okay, על... המיקומים? אז החרדיות היא גם כן עברה שלוש דורות, אנחנו בכניסה לדור הרביעי. בדור הראשון, בהקמת המדינה, הייתה פזורה בכל מקום. זאת אומרת, אתה יכול לראות בתל אביב הישנה, שאין כאן פלורנטין, כל כמה שניות בית כנסת, מאיפה זה הגיע? זאת אומרת, אנשים דתיים חיו במרחב הזה כל הזמן. לגמרי. בשלב השני, מה שקרה, בדור השני, הם התכנסו. לבני ברק וירושלים, אבל בגלל שזו הקבוצה הכי צומחת, אז ברוך השם מילאו את המכסות, וה... לגמרי, אז בנו את הערים החרדיות החדשות. פעם הדגם, התפיסה הייתה, שצריך לבנות עוד להסתגר, עוד להתבדל, ונבנה ערים חרדיות, אז בנו את אלעד, איפה שאני מתגורר, שזה לספרדים, יש את ביתר, שזה לחסידים, כי זו אותה חלוקה פנימית, סוציולוגיה פנימית, ויש את קריית ספר, מודיעין עילית, שזה לליטאים. באיזשהו מקום, גם זה מיצה את עצמו. שוב פעם, אנחנו כבר ברבעון השלישי של מדינת ישראל. ועכשיו, התפיסה, פחות או יותר, מבחינה דמוגרפית נדל"נית, מה שנקרא, היא אחרת. הם מבינים שעיר חרדית היא עירונית. אין שם אזור תעסוקה. אין שם אה, הכנסות מעסקים וכולי, כי זה עיר לילה, כי... ימת... לא בהכרח יצרנים, בעיקר צורכים שירותים של בריאות ורפואה. בוודאי, משפחות גדולות צורכות יותר, תחבורה וכולי, אנשים חיים. והם, אז, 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 אז אתה אומר לי, בסופו של דבר הם צריכים להתערבב בין העירונים עצמם, בדיוק. כמו אשדוד, סתם דבר. אז הם, בדיוק, כן? אז מה שקרה, במקביל, היום מבינים שהפתרון הוא לא עוד עיר חרדית, אלא הפתרון הוא להת... להשתלב בערים קיימות, כמו באשדוד, כמו בערד, כמו קרית גת, וההסכמי גג שנחתמו לאחרונה בין ראשי ערים, בעקבות זה ששר הפנים, הוא שקשור לחרדים, ש"ס הרבה מאוד שנים, אילת, נתן ואפשר, וזה מבורך בעיניי, כי זה יהיה הפתח של חרדים להשתלב בחברה הישראלית הרבה יותר כי ברגע שיש לך חברה מעורבת ולא חברה סגורה, אז הסיכוי הוא להשתלב, והסיכוי הוא לחיות בדרך ארץ, ובין אדם לחברו הרבה יותר מאשר שאתה חי בסוציולוגיה של עצמך, ולצורך העניין בבני ברק לא יכול להיות בחירות, כי מחלקים את השלל עוד לפני. זה מזכיר זה במשהו... זה מכור מראש לדעתך? מה <Universe> <strongly brothers andiblis> זה? זה מכור מראש, או איך זה עובד? מה הכוונה? זה מכור מראש, יודעים בדיוק את ההרכב הדמוגרפי של האוכלוסייה, יודעים כמה כל קבוצה זה, למה הטעם לצאת לבחירות. הבנתי. יש כאלה, זה דומה במשהו, במובן מסוים, יש כאלה גם תופעות בחברה הערבית, אבל אני לא רוצה להשווא. אוקיי. שוב פעם, כי כשזו חברה סגורה, ומבינים מה מרכזי הכוח, ומה מרכזי הכובד, אז יש חלוקות פנימיות בתוך אגודת ישראל לעוד 20 שנה קדימה, מי מקבל, איזה, כמה קבוצות, כי צריך אגודת ישראל במקרה הזה, דגל התורה, הם שישה, שבעה קבוצות מרכזיות שמתנקזות מתנג, למפלגה אחת. ואז בפנים יש חלוקה פנימית, אבל לא רוצה להתעסק בפוליטיקה החרדית הפנימית. חשוב לי מאוד מאוד שיכירו את המבנה של הציבור החרדי, אמרנו מיליון שלוש מאות, הקבוצה הכי צומחת, שתיים נקודה שש עוד חמש עשרה שנה. החלוקה הפנימית בגדול היא שליש, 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 ויש עוד נספחים. בין ספרדים, ש... ליטאים וחסידים. בדיוק. <סיע> ויש עוד עשרה אחוז, זאת אומרת, שלושים, שלוש שהם יותר פלואידים ביחס לחברה החרדית. ובגדול בגדול תיארנו שלושה שלבים של דורות, הדור הראשון, מדובר על התכנסות, זאת אומרת חברה כללית, שמתגייסת עד 77, שחיה בתוך המרחב החבר, החבר, של החברה הישראלית. בשלב השני מתכנסים לירושלים בני ברק. השלב הבא היה לצאת לערים החדשות, והיום זה כבר, זה הלך גם במקביל, מרחיבים את הערים המעורבות. הנה למשל בית שמש, הייתה עיר מעורבת, עד שהבחירות האחרונות. מתהפך המצב, יש רוב דמוגרפי. תראה, בסוף איפה שיהיה רוב דמוגרפי חרדי, יהיו חרדים. לא ספק. לא לא... בדיוק, אז לכן צריך להכיר את המציאות, להתכונן לזה, וצריך גם כן להסתכל ביושר. תראה, אתה בחור צעיר ואתה, אכפת לך עתיד מדינת ישראל, באמת. ואני רואה כמה אתה משקיע בזה. אנחנו, אחוז שמתחילים פה, כיתה א', הוא בור, ערבים וחרדים, אנחנו נקום יום אחד למדינה אחרת. לגמרי. אז לכן צריך להיות מודע לזה, צריך לדעת שהדמוגרפיה משחקת תפקיד, שהמציאות שלנו פה, ואנחנו כל הקבוצות פה בשביל להישאר, עכשיו השאלה מה אנחנו עושים, איפה האתוס, מה הסיפור המארגן שלנו. <laughs> זה הסיבה בביוק. שהיינו במלחמת אזרחים בשנה האחרונה, עוד לפני המלחמה. כי לא הסכמנו על האידיאל הזה שאליו אנחנו צוענים. נכון, יש לנו את ברית יהוד, יש לנו על מה גדלנו, למה הגענו לכאן. הצורך, למה קמות מדינות? מדינות קמות בגלל שצורך ביטחוני מאוד מאוד חזק. בן גוריון אמר לעולם לא עוד, הקימו מפלגה, ניצחנו נגד כל, נגד כל הסיכויים. לגמרי. אנחנו כאן. עכשיו, אני אספר לך קוריוז, אני אומר את זה לפעמים בהרצאות, שאלו את בן גוריון, נו, אתה מבסוט, יש מדינה, אחרי מלחמת עצמאות אתה מבסוט, יש מדינה, הוא אמר להם, תשאלו אותי בשנות ה-70. מה הוא חשב שיש בשנות ה-70? בטוח הוא לא התכוון לחיות עד שנות ה-70, כבר אז הוא קראו לו הזקן הסיבה היא נורא פשוטה. הוא, הוא אמר את זה, יקום פה דור, פשוט שהוא לא מכיר את הניצולי השואה. הסיפור הזה לא יהיה אתוס המרכזי בחברה הישראלית. ועכשיו אתה צריך לשאול את עצמך מה הייעוד שלנו. אז ברית הגורל, למה אנחנו, יש לנו היסטוריה, הסתובבנו בכל העמים, יש לנו, איך אומרים, נקודת התחלה בזמן, אולי בארץ, יצאנו לגלות אלפיים שנה, מה היה המומחיות של העם היהודי? אלפיים שנה, שחטו אותנו פה, ברחנו לשם. בן גוריון אמר לא עוד, נכון? נכון? גם בן גוריון הגיב. לריאקציה, לתקופת הלאומיות מסביב. זה בדיוק העם היהודי תמיד, הרבה פעמים מגיב לסביבה שלו. יש התעוררות לאומית, יש אמניציפציה, הרבה מאוד לאומים מקבלים את הלאום שלהם. אז גם היהודים אמרו, מי האמין בחזון הציוני? מעט מאוד. ביום. רוב העם היהודי נסע לאמריקה. הוא חושב ששם יש כסף, בדרך זרקו את התפילין, אמרו, אנחנו הולכים למדינת הזהב. זאת הייתה עבודה קשה להביא אותם עד לפה. בהחלט. ומי התנגד? בקונגרס היהודי הראשון. 2008, הרצל, 1897. מי ה... כשהרצל בא עם הרעיון שלו, אני הולך לבנות מדינה, בית לאומי לעם היהודי, מה, מי היו המתנגדים שלו בעם היהודי? כל הקבוצות השונות, הרי העם יהודי מורכב מהרבה קבוצות. מי היו הקבוצות שמפריעות לו? אחד זה הרפורמים, שאומרים, תקשיב, אנחנו כבר הסתדרנו פה, בצורה כזאת או אחרת, השתלבנו, התבוללנו, לא משנה איך נקרא לזה. והחרדים, כי החרדים הם ריאקציה לנאורות, וברגע שהם אומרים, טוב, אני כבר לא דואג לקבוצה, אני דואג רק לקבוצה שלי. זו הייתה התוצאה, אז מה, בא מישהו חדש ואומר, חבר'ה, חבר'ה, יש רעיון חדש, בואו נקבל מדינה, בואו נלך ל... אז היה עותמנים, בואו נעבוד, נעבוד מול העותמנים, לאט לאט הגיע המנדט, מלחמת העולם הראשונה וכולי. זאת אומרת, שתמיד חרדים, בכלל, העם היהודי מגיב לסביבה שלו, ככה זה, ככה זה בין העמים, זה, אנחנו לא המצאנו את השיטה. ואנחנו צריכים לדעת שאנחנו גם, מצד שני, סוג של, בשפה גיאופוליטית קוראים לזה, שינויים גיאופוליטיים מטורפים. תחשוב על זה ש... רק עכשיו יצאנו מיום הזיכרון, יום השואה. השואה חילתה לנו כמעט כשליש מהעם היהודי. Okay. עוד מעט אנחנו כבר משלימים את זה. תשמע, אנחנו בעוצמה ובפריחה מדהימה. אבל מנגד, אנחנו גם במלחמת אזרחים ומלחמת קיום כרגע, מלחמת חרבות ברזל, שאני עדיין במילואים בה. זאת אומרת, אנחנו חיים בדיסוננס, אבל אנחנו אסור לנו לשכוח את הוקטור. הוקטור הוא רק לטובתנו. אנחנו בצמיחה, אבל אנחנו mm. צריכים לדעת מה הסיפור המארגן שלנו. כי... הוותיקים החברה הישראלית קצת שכחה ממנו, ולכן אנחנו רבים כבר מתקוטטים, מתקוטטים סביב הרפורמה, האם קודם יהודית, או קודם דמוקרטית, ואיפה גם וגם, ואיך אנחנו רוצים להמשיך לחיות כאן. ו, וגם קבוצות שונות בתוך החיבור, הציבור החרדי צריכות לקחת חלק בדבר הזה, אין לנו ברירה אחרת. פשוט אין לנו ברירה אחרת. אז בואו ננסה, אתה יודע, בצורה, <laughs> מה שנקרא, עם ענווה וצניעות. ננסה אולי אני ואתה דרך השיח הזה ליצור מין סוג של אידיאל שאליו שני הצדדים לכאורה יבואו ויסכימו, כן? Mm -hmm. כלומר, על מה אנחנו נסכים ומה הגבולות האדומים. אז אם okay. בהכרח okay. עכשיו, אתה יודע, לפני שאנחנו הולכים עוד לעניין הזה של הלא גיוס, כן גיוס, אנחנו רוצים להבין את הבסיס. אוקיי. Okay. על איזה דברים לדעתך החרדי הממוצע... מכל השליש, שליש, שליש הזה, כן? החסידים בעצם, הספרדים גם, והכול, כן? על מה הם יסכימו ועל מה לא יסכימו. אז בואו נתחיל במה הם כן יסכימו. נהדר. אז קודם כל, לפני מה שהם יסכימו, אני אוסיף עוד איזשהו אה, חלק בסקירה של החברה החרדית שיעזור לנו להגיע לשאלה שלך. וזה כשאתה שם את כל המיליון שלוש מאות האלה על המנעד אחד שלם, אז אתה שואל, עם מי אני יכול להסכים? עם מי אני יכול לעבוד? אז יש בדרך כלל חלוקה כזאת של שבעה עשרה אחוז. בצד אחד אין עם מי לדבר, סאטמר קיצוניים, אין כאילו? עם מי לדבר, אני גדלתי בסאטמר סוגריים. Wow. הלאה. אחר כך יש לך כמעט 50 אחוז, שזה מה שנקרא המוסדיים. מה זה המוסדיים? כשאתה רואה חרדי אסטריאוטיפית בטלוויזיה, זה יכול להיות אחד מהשליש, שליש, שליש, זה הארטקור, שזה חסידיות, ישיבות, סמינרים, זה המיינסטרים החרדי. אז תחשוב, אנחנו מדברים על כמעט 60 אחוז, יש 10 אחוז, בקס... ויש. כמעט 40 אחוז, ש... שזה 60-40 בסך הכל, שזה קבוצה ש... שהיא נקראת חרדיות רכה. מה זה אומר? זה אומר שיש לנו גם טלפון כשר וגם טלפון להתקשר. Mm. אנחנו גם נמצאים בשוק העבודה. אז יש, אז, על, על הסקאלה הזאת של ה-40 אחוז, אנחנו מחוברים, 70 אחוז מחוברים לאינטרנט בכלל, בכלל הציבור החרדי. זה צריך להבין שהציבור החרדי עובר תהליכים והתמערבות, אה, והוא אה, פה בשביל להישאר. הוא לא יכול, יש פנדה, המוטיב, המטאפורה של הציבור החרדי זה תיבת נוח. Mm. אבל הטלפונים כבר קדחו uh, בו מספיק חורים בשביל האינטרנט והסטרנטת המידע מגיעה לכל מקום. ואחר... אז זה בצורה טבעית, כלומר הסדקים כביכול מופיעים. זה לא, אני... לא, אתה לא יכול הדיוק, אתה, לא אתה לא צריך לעשות שום דבר בשביל שזה יקרה. והראיה, השתלבות בשוק העבודה, גיוס לצבא, הנה בא לך חרדי שלמד במסגרות חרדיות, שיש לי בן בחור ישיבה ובן חייל. אתה, אתה חייב להכיל מורכבות יותר גדולה, אתה לא יכול להמשיך לספר לעצמך את הסיפור, אוקיי, הוא לא יכול לשבת וללמוד. אז מה הפתרון בשבילו? שמה יהיה? חוטב עצים ושואב מים? <ע ninja> אין לנו ברירה אחרת. צריך ללכת לאקדמיה, אני רוצה שהוא יגיע רחוק. הוא צריך לרכוש מקצוע, הוא צריך לפרנס את עצמו את משפחתו יום אחד, הוא צריך לרכוש כלים במילים מאוד פשוטות. אז אני אומר, אתה שואל מי יכול להיות על האירוע הזה? זה 40 אחוז, רק מה? דבר אחד אסור לעשות, לא לעשות טעויות. אוקיי. Okay. באיזה מובן שלא לעשות אותו? שברגע שאתה מאיים על החברה החרדית, פתאום הם מצמיחים את החומות מחדש. ולכן צריך להתחיל להגיד מה כן כחרדים, איך אנחנו מתווכים את זה בשפה שחרדי שרוצה להשתלב יכול להגיע, וזה הפרויקטים שאני עוסק בהם. זאת אומרת, לבוא להגיד, תשמעו, אתה לא לומד, מצוין. אני לא להגיד, שמע, עכשיו כל החרדים באו לצבא. זאת אומרת, אז מה הדגם? יכול להגיד לך כמו הקומת הגאוס הרגיל. בדרך כלל, כל ציבור, יש לך את ה-30% בצד אחד, שזה הגאונים, המוצלחים, צד אחד, אני אומר, אלה לומדי תורה אמיתיים, אני מוותר להם. עכשיו החברה הישראלית צריכה להחליט אם נקבל את הנוסחה, אבל אני יכול לספר לך שישבתי במעגלים כאלה ואחרים של מג"דים, של מח"טים, mm -hmm. שהשתתפו עכשיו בלחימה, mm -hmm. והם וה, לא נגד, הם לא רוצים לחלן אותי. הם אומרים, טוב, אז מה כן? אז אני אומר, אוקיי, בואו נסכים שיש קבוצה שיש לה משמעות ויש לה ערך, והתפיסה החרדית אומרת שהייתה פה, היה לנו עם ישראל שרד, בזכות התורה, בזכות המסגרות הקהילתיות, עוד לפני שהייתה מדינה. זה כתובות שרת... למסורת. בדיוק. אי אפשר למחוק את זה, להגיד, כולם, או הכל או אפס. וגם, כשאני אומר אסור לעשות טעויות, זה נחזור להתווכח האם אנחנו, מבחינה אידיאולוגית, ראשית צמיחת גאולתנו, או שאנחנו בוועד הבית, אני מכיר את הכתיבה סביב, אני האלה. סביב הגישה האונסטרומנטלית של הציבור החרדי כלפי המדינה, כי הרי בהתחלה תמיד הם היו, התנגדו, הם, היו, הם לא היו במשחק הפוליטי. ברגע שהם ב-77' שבגין נכנס אותנו לממשלה, אז, אז רגע, תחליטו, אתם איתנו או בלעדינו? אז הגישה הייתה, טוב, לא ניקח תפקידי שרים. Mm. ההסבר היה, תראו, אנחנו חיים פה באיזה בניין ביחד. יש פה בניין משותף. Okay. וכל אחד צריך לשלם, הוא משתמש במעלית, ונקם לו את המדרגות, אז אנחנו משלמים את ועד הבית. הם מסתדרים באיזשהו מקום, דואגים לתקציבים, אבל אנחנו לא חלק, אנחנו עדיין מתבדלים. זו תפיסה היסטורית של אגודת ישראל ויהדות התורה, אבל הדברים כבר השתנו. נכון. המציאות משתנה. עכשיו, מנגד, התפיסה הדתית-לאומית הייתה, תשמעו, אנחנו בראשית צמיחת גאולתנו, עוד מעט יבוא המשיח, עוד מעט נראה את האור, ועוד מעט נמדד את בית המקדש. חבר'ה, חבר'ה, בואו, זה ויכוחים היסטוריים, אידיאולוגיים, שהיו נכונים לקום המדינה וקצת לאחריה. אנחנו חייבים לנס כחרדים, מה כן? איפה אנחנו שותפים בחברה הישראלית? כי אנחנו פה בשביל להישאר. מי שחושב שיש עתיד לעם ישראל, במקום אחר איזשהו בעולם, שיינשא בהרווארד. שיינשא באירופה. אנחנו יודעים מה מצבנו. לגמרי. ולכן כשאני אומר, אנחנו בזמנים היסטוריים, במובן הבסיסי ביותר, תחשוב על זה, חזרנו, עם ישראל חזר לארצו. הוא בוקטור של צמיחה מטורפת, הוא נמצא בדרך כלל על קו החוף, על גב ההר יש, יש עדיין ויכוח פוליטי, ואנחנו פה הולכים עוד לצמוח עוד יותר ובגדול. בגדול המאה שלנו זה המאה של העם היהודי. זה דמוגרפים, זה האו"ם קוט... אנחנו בצמיח... הוקטור הוא צמיחה, ולכן אנחנו חייבים להחליט, והסכנה הכי גדולה שלנו זה הפיצוץ בין הקבוצות השונות. לכן התפקיד של כולנו זה להגיד מה כן, וכשאתה שואל, מי הקבוצה? שאליה אנחנו מכוונים בחברה החרדית, ובאופן מיידי לגבי גיוס. זה בדיוק כך 30 אחוז שהם כבר, הם לא באמת לומדים. אתה, רגע, אז 40-50 אחוז האלה זה הממסדים? אנחנו על 60-40. כרגע כן. החברה החרדית זה 60-40. 60, מיינסטרים 60, קלאסיים, לא מתגייסים, מתבדלים. 40 אחוז, אנחנו על, על רצף, التשר. רצף מסוים. יותר משתלבים, פחות משתלבים את שוק העבודה, בסייבר, ב... אוקיי. אני בלשכת עורכי הדין. אז מה שנקרא, אני חושב שאפשרי להסכים בשיח הזה, שצריך קודם כל להתחיל לאט-לאט לעשות את זה בצורה מתודית. תהליך. מהסיבה הפשוטה שיש פה מסורת. שיש פה דברים, שיש פה הליכים יומיומיים שהם בעצם קורים, כן. ואנחנו צריכים לכבד אותם. לגמרי. בשביל ליצור שיח משותף וטוב, אוקיי? עכשיו, אני אמרתי לך להגיד קודם כל מה כן ומה לא, אני חושב שעדיף להתחיל ממה לא בסופו של דבר, כי אתה מבין, דרך מה לא, מה כן, כן? כי אתה אוקיי. מסכים על מה הגבול האדום שלי, ומשם אנחנו יכולים לשחק בחוקי המשחק. אוקיי. אתה אמרת לי, אוקיי, נגיד סתם עכשיו את uh, הישיבות, האנשים בישיבות, כן, צריך לבוא ולחבר אותם בסופו של דבר. אין מה לעשות, אנשים מתפללים בסופו של דבר. אני חושב שגם, זה חלק מהזיכרון ההיסטורי שלנו, כן? בהחלט. <אחלה> שהתפילות האלה, האמונה, כל הדברים האלה, הלכו איתנו עד תום, עד, עד לפה. על זה אנחנו יכולים, סתם דוגמה, להסכים שצריך לכבד. אבל, פה השאלה כמה לכבד. אוקיי, okay, אז אנחנו אומרים, בואו נעשה את, ה, איך אומר, את החלוקה הרגילה של הגאוסטר הרגיל. 30 אחוז לא בתמונה. מי שתורתו אומנותו באמת, שיושב מבוקר עד ערב, יושב 8-10 שעות ביום, אני יודע שזה קשה לחברה הישראלית. אני יודע שבחור צעיר שבזמן הזה יכל להיות באוניברסיטה, ואם הוא מכונן יכל להגיע רחוק. נכון, אבל בלי אוצרות הרוח, בלי הלמה, אנחנו פה, אנחנו יכלנו לעשות את זה בכל מקום אחר בעולם. אנחנו פה בשביל להישאר, אנחנו הצלחנו לשמור על הזהות שלנו. וחזרנו בצורה פלאית למולדת שלנו, בזכות האמונה, בזכות ההיסטוריה, בזכות המסורת. אסור לנו למחוק את זה ביום אחד. אז בסדר, 30 שמנו בצד. 30 בצד השני, מיידי אפשר לגייס אותם. אני אומר לך, אני מכיר את הציבור החרדי, אני חלק ממנו, אני חי בתוכו. וצריך להבין שיש לנו היום, החברה הישראלית חוטאת פעמיים. גם לא מגייסים אותם, וגם לא לומדים. יש הרבה מאוד חבר'ה צעירים. שהם לא במסגרות, או שהם בונים להם מסגרות, ישיבות לנושרים. זאת אומרת, המדינה מממנת חלק מהעלות של זה, הם עובדים בפיצה ועובדים בוולט, עושים קצת כסף, אבל הוא רשום בישיבה. וזה בלוף של הציבור החרדי. וכמה באמת יש כאלה מתוך האוכלוסייה עצמה? אז עצמת. אני אומר, ברמת העיקרון, אז אני אתן מספרים. בשנה יש 13,000 מלש"בים. Okay. 13,000 מלש"בים, אנחנו אומרים, אם ניקח אותם כגאוס, רגיל, 30 מראש, אני אומר לך, תשמע, זה תן להם מראש. מיידי, 30 אחוז אפשר בצד השני לגייס מיידי. מיידי, 20% גם, גם בדוח שקדי, שהוגש לרמטכ"ל, שהוגש לשר הביטחון, מדברים על 25, אני מדבר על 30 אחוז, אנחנו יודעים איפה לזהות אותם, הם לא בבית המדרש, אנחנו קוראים לזה בעדינות על מדרגות בית המדרש. הם לא באמת יושבים ולומדים. והעניין הוא, זה כל כך כואב לי וזה כל כך בדמי, כי החלופה... היא קטסטרופלית, אין אופציה אחרת. מה הם היו עושים אחרת? אני אומר לך, אני בא מהציבור החרדי. זה או שאתה בישיבה, או שאתה ברחוב. אין ריאלי, אין מקצועי, אין... אין... יש רק קורסים. קורסים שמותם זה קורס כזה, זה לא רציני. אתה רוצה שיהיה טוב, הוא לא מסוגל לשבת וללמוד כל היום. אז תן לו את החלופה לממש את עצמו, שיתפתח, שיהיה לו כלים, שיכיר את, את עולם הרגש שלו, עולם הרוח שלו, את האפשרויות שיש בעולם. מה ההבדל? מה ההבדל בין בחור צעיר חרדי לבחור ישראלי יש ממוצעים רגילים של כמו כולנו, אנחנו אותו דבר. אז אוקיי, כלומר גם ציינת פה באיזשהו מקום את החינוך, האלמנט החינוכי, שבסופו של דבר יבוא ויבנה להם תשתית לחיים האזרחיים אחרי זה, כן? בהחלט. אז אמרנו 30 אחוז, בואו נוותר עליהם. אני צריך את ההסכמה של כל החברה הישראלית, אולי יום אחד זה יקרה, אבל אני אומר בינינו, כמנהלים דיון כזה... אי אפשר לשכנע אותם. לא, לא רק אי אפשר לשכנע אותם, אני מראש אומר, גם לי זה... קשה לחברה הישראלית להסכים עם זה, אבל אני חושב שערך לימוד תורה הוא איך חשוב, ערך המסורת שלנו, צריך שמישהו ישמור על הגחלת הזאת. אתה אומר, אוקיי. Okay, אני אז אומר, אש... 30 אחוז בצד אחד. אנשי אנ, הישיבות. אנשי הישיבות, נוותר להם. 30 אחוז בצד השני, מיידי, אני יכול לגייס אותם. קיבלתי. באמצע, זה דבר שיקח תהליכי. זה אומר, תראה, צריך להבין, אתה בן כמה אתה, משה? אני בן 20. 20, בחור צעיר. אתה כל החיים שלך, יש מישהו בסביבה שלך שיתגייס, יש לך טקסים כל שנה בבית הספר, יש יום הזיקור, אצלנו אין. אין, זה לא קיים. יש לך תקווה, יש לך צמל, זה לא קיים. וואו. אין דבר כזה בבית ספר חרדי. אז, אין. אז, אז העניין הזה מתחיל ממש מהחינוך. אז מה זה החינוך. בדיוק הנקודה. חינוך, אתה רוצה להתחיל לפתור בעיה של חינוך של 70 שנה ביום אחד? אי אפשר. יפה. לכן אני אומר, בוא נעשה את זה בצורה תהליכית. נתווך את זה מבחינה שפתית. נבין מה זה ציונות. ציונות, אתה קורא לציונות מה זה? הרצל, תולדות הציונות, אחד העם, אה, שרניחובסקי, אני יכול לדבר על ציונות מהוון, מההיסטוריה הדתית, שזה... אה, אה, עולה תקופת האר"י, אחר כך אה, הבעל שם טוב, אחר כך אלה שעלו לארץ. זאת אומרת שהערך הדתי דיבר אליהם. לא בהכרח הערך הציוני. עכשיו זה אותו דבר, זה ציונות, זה אנשים שאמרו, אנחנו חוזרים למולדת שלנו. שיבה לציון. בוודאי, אבל צריך לתווך את זה נכון. צריך לעשות פה תהליך חינוכי אמיתי, שכשבן אדם יגיע לצבא הוא יבין שהוא פה, שומר על הארץ שלו, שסוף סוף חזרנו לאחרי שאלפיים שנה לא היינו פה. ולכן אנחנו חייבים לתווך את זה, ולאט לאט להכיר את ההיסטוריה הציונית, גם הלא דתית. אי אפשר למחוק את זה. אני לא מוותר לאף אחד. אני לא אומר, חבר'ה, בואו נפתח פה מסגרות מקבילות. לא. אבל צריך להבין שבחור ישראלי, או נער ישראלי מוסלל, פוגש את זה, יש לו אבא ששירת, יש לו בן דוד ששירת, הוא תמיד יהיה שם. חרדי אין, אני יכול לספר לך עליי, אני בכור בן תשעה אחים, אף אחד לא שירת. וואו, אף אחד לא שירת, ואני היחיד היום סרן במילואים. וזה גם קרה בתהליך, זה קרה בתהליך. ואנחנו ניגע בזה גם ניגע בזה בהמשך, אבל הסיבור, זה בדיוק כן. הספוילר. זה קרה בתהליך. זה בגלל שלא יכלתי לעבוד, זה הסיבה. <עלה> כן, בהחלט. אז אני אומר, שוב פעם, אתה שואל אותי איפה הם נמצאים? יש, יש סיכוי, זו הקבוצה הכי צומחת, צריך לדעת לעבוד איתה, צריך לדעת לתווך את זה. צריך לדעת לראות, שהחברים הצעירים ששומעים את הפודקאסט הזה יראו, יש חרדיות אחרת, יש חרדיות שאומרת לא, לא, לא. לשרת זה זכות. אנחנו רוצים להיות שותפים בזכות הזאת, אנחנו רוצים להיות חלק, אנחנו פה בשביל להישאר. זה, זה לא מה ששומעים בדרך כלל. לגמרי. לאחר רוצה, לאחר זה החרדי. אנחנו מקרינים בערוצי התקשורת, סתם דוגמא, אנחנו נראה גם את הקליפים, כן? כלומר, את החרדי הזה שאומר, אני מגן סתם, אה, העבודה שלי היא עבודת ההגנה, אבל עבודת ההגנה דרך התפילות, כן? כן. שיש לזה מקום, אין ספק. בהחלט. אבל כשציבור לא קטן אומר את זה, כלומר, אז מי נלחם? נכון. לכן אני אומר, בוא, אתה רוצה להגן, לא כולם מגנים, אין, אין בעיה. 30 אחוז ניתן להם להגן דרך התפילות, דרך הלימוד, אבל בוא, צריך גם על זה להגיד בי למרות שאני בן אדם מאמין ודתי ורב באישי ועסקתי הרבה שנים בחינוך, אינו דומה ברמת הסיכון הפיזי, בחור שממית את עצמו באוהלה של תורה, לבחור שיושב במערה ושורקים בסיירת מטכל שמעלו שורקים כדורים. צריך להבין את זה. יש הבדל ענק. ברור, ברור, וגם חרדים לא חושבים שזה אותו דבר. אמרו, אנחנו תומכי לחימה, אתם תילחמו, ואנחנו נגן עליכם בתפילות וכולי. נהדר, זה הסכם, רק ששתי הצדדים צריכים להסכים עליו. וזה לא הסיטואציה. אז לכן, אז אני אומר, אוקיי, לא, לא נסכים על הכל לעולם, אבל אנחנו כן צריכים לייצר סיטואציה על מה כן. כי מה לא? אנחנו כבר משחקים 30 שנה. אנחנו לא, לא להתגייס, לא ככה, לא זה. מה לא? אנחנו יודעים מה כן. אנחנו כחרדים אומרים, השירות הוא לכתחילה, למי שלא לומד. אנחנו פה בשביל להישאר, אנחנו רוצים להיות חלק. עכשיו בואו נדבר. בואו נראה איך בונים את המסגרות הנכונות. איך אנחנו מאפשרים למי שנכנס כחרדי לצאת כחרדי. אני אומר יותר מזה, הצבא ידע לעשות התאמות מדהימות יש שם, בזכות פסק דין מילר, יש שהן טייסות, F-35. ללא ספק, וואו. מדהים. Okay. אז אם הצבא יודע לעשות את זה לנשים, למה לא יודע לעשות את זה לחרדים? הרי זה יותר פשוט. אז בוא נדבר על זה, כן? יאללה. Yeah? אתה ציינת את העניין הזה של הישיבות. אני רוצה לגעת טיפה באלמנט החינוכי, כן? כי, אתה יודע, זה גם עניין שהוא טבו, בסופו no. של דבר, כן? כי, אתה יודע, מה שנקרא המסורת הזאת, היא ה... הדברים הקבועים שבעצם החברה החרדית עושה, ואתה יודע, זה למה יש גם הבדלה גם בין העניין הזה בחינוך. נגיד סתם עכשיו הם ייכנסו לצבא, הם ירצו הבדלה מוחלטת מהחילונים, הם לא ירצו להתערבב בהכרח עם אותם חילונים, כן? אז יש כבר מסגרות כאלה, יש לנו את חץ בצנחנים, תומר בגבעתי, יש נצח יהודה, זאת אומרת, יש מסגרות כרגע שמותאמות יהודית לפי הצרכים של החרדי. צריך להגיד ביושר, החרדים לא צריכים למלות אותה. למרות שיש התפתחות ויש מדהימה והגיוס האחרון היה מצויין, הכפלנו את הקבוצה בחץ. מדהים. כן, כן, הכל, התהליכים קורים. והתהליכים קורים מלמטה. <מת> בעיקר מהחבר'ה הצעירים, בעיקר דרך רשתות חברתיות, החבר'ה מחוברים. ולכן אני אומר, אנחנו צריכים רק לא לעשות מזה מהומה, ולא לבוא כמו הקליפ ששמעת לי בהתחלה, להגיד, אתם צריכים ואתם צריכים, זה, זה תפקידם של פוליטיקאים. אנחנו כחברה אזרחית צריכים להגיד איך כן. אני אגיד דבר כזה, כן? אז... אבל, אבל בכל מקרה, כן, אני רוצה שאנחנו נדבר טיפה על החינוך. נגיד סתם, כן, כי אנחנו נדבר על הגיוס, ניתן לו את המקום שלו. האם נגיד סתם מדינת ישראל, כן, צריכה לבוא ולהיכנס למוסד החינוכי של החברה לא, החרדית? אה, אוקיי. כי בסופו של דבר, טוב, אתה אמרת לי איזשהו משהו שהוא טיפה חורה לי באיזשהו מקום, כן? ש... מצד אחד אנחנו מסכימים שאנחנו רוצים לחיות פה, ורוצים, אתה יודע, לכלכל את המשפחה שלנו. הדברים הבסיסיים, אני חושב, בכל מקום בעולם, mm -hmm. כן? אבל כשאתה חי במדינה, אני ככה אני רואה את זה, כן? צריך להסכים, אולי לא, כי יש גם את הערבים שלא מסכימים על זה. נגיד סתם על שמאלי. נגיד סתם על האם... נגיד סתם, אבל אתה אמרת לי נגיד סתם שזה לא נמצא בכיתות. לא, זה לא נמצא כי כאילו לא מחנכים לזה. אז זהו, אז השאלה היא, האם החברה... אז, אז אני אספר, אני אגיד אוקיי, כמה אוקיי, מילים אוקיי. על התהליכים בתוך החברה החרדית. אחר. אוקיי. אוקיי. אז תראה, אה, משה, החברה החרדית עוברת תהליכים מדהימים, מדהימים, מדהימים של השתלבות. <אח> למשל, סתם דוגמה, מקבוצות, אפרופו מערכות חינוך, מקבוצות שהן בכלל לא מתוקצבות על ידי המדינה, כמו סאטמר, ספ, ספוילר, איפה שאני למדתי. לקבוצות שהם, יש להם מוכשר ופרטי, הרבה מאוד מסגרות שהחלק שה היחסי שלהם, הם מקבלים תקציב פר זה שהם מלמדים את uh, תוכנית הלימודים של מדינת ישראל. אוקיי. Okay. ולכן, אנחנו צריכים לבנות תהליכים לימודיים שיתאימו לשפה, שיתאימו לחינוך, שיתאימו לאתוסים של הציבור החרדי, איך ציבור חרדי חי בתוך מדינה, איך הוא לוקח חלק, איך הוא משתתף, תראה, קוראים... בעקבות מה קורים השינויים האלה, okay. אני חייב להגיד לך. קורים כמה דברים בציבור החרדי, אפרופו, אנחנו מקליטים חלק בעומר. האסון האזרחי הכי גדול במדינת ישראל, <סף> כמעט 50 הרוגים מהציבור החרדי. תגיד לי, מה ההבדל, אני כתבתי את זה פעם מאמר, מה ההבדל בין רשב"י, הקבר הציון, לבין הכותל המרי, שני מקומות קדושים. Okay. למה שם זה מסודר, ואת שם זה שטיבלח? זה נורא פשוט. הכותל הוא ממלכתי, המדינה הלאימה את הכל, יש גוף אחד שמארגן אותו. הכל מאוד מסודר, הכל מאוד נגיש, הכל מאוד פתוח לכל העולם, לכל הזרמים. בשונה, ככה מתנהל, רגיל להתנהל הציבור החרדי כקבוצה, או כקבוצות בתוך קבוצות. בקבר הציון של רבי שמעון בר יוחאי, כמה הקדשות, ולכל הקדש יש את השטח שלו, ואף אחד לא יודע להסתכרן עם אף אחד, וכל אחד בונה לעצמו מעבר מפה ומוסיף מרפסת שם, אז זה מאוד אופייני לקבוצה. בציב... לקבוצות שמאפיינות את הציבור החרדי. ולכן המעבר הזה בין שבט, שזו קבוצה מאוד קטנה לממלכה, הוא תהליך קשה. אוקיי. Okay. וזה התהליך שקורה בציבור החרדי, זה הסיפור הזה של רשב"י, של רביש, אסון, אסון מירון, זה סיפור אחד. סיפור של הקורונה. במספרים הציבור החרדי הוא הציבור, הקבוצה הכי, הכי צעירה, אז היא נדבקה הכי הרבה. היא נדבקה הכי הרבה, אם אתה זוכר תקופת הקורונה, אבל מי שכבר הגיע, הילדים שהגיעו לסבא ולסבתא, במספרים מוחלטים, המבוגרים אצלנו ספגו יותר חללים. סיפור נוסף. זאת אומרת, ואז אתה מבין שאתה לא יכול, אם אתה זוכר את התקופה של הקורונה, אתה לא יכול להמשיך להתנהל רק כקבוצה. אמר אחד הרבנים, המדיני, אני לא רוצה לחזור לכל התיאורים של אז. כן, כן, כן. יפה מאוד. צריך להסתכל על הטוב הקולקטיבי. בדיוק. ואני עוד תהליך, עוד דברים שקורים בתוך הציבור החרדי, האחד שכתב את פטור מאמרי הדעה בעיתון חיים ולדר, התברר שהוא בן אדם מאוד מאוד שלילי. בלשון המעטה. ואז האנשים, הציבור מתחיל להתפכח ויכול להבין, תשמע, זה לא יכול להיות שאנחנו ציבור שמקדש את ערך החיים, שמקדש מוסר, שיש בינינו הרבה מאוד... ש... בזה אנחנו עוסקים. חברה, אתה לומדים, זה האידיאל טיפוס שאנחנו מגדלים, מחנכים. ובכל זאת קורים לנו כאלה אסונות, בגלל שאנחנו לא מבינים את המציאות החדשה שאנחנו חיים בה. אנחנו כבר לא שטיבלח, אנחנו כבר לא קבוצה קטנה. ולכן צריך לדעת, כשאתה אומר לי חינוך, צריך לדעת לתווך את זה. יש היום... ממלכתי חרדי, זרם שנקרא ממלכתי חרדי. כמה? אני... משרד החינוך זה עדיין זרם קטן. אבל הפוליטיקאים החרדים כל כך נלחמים בזה, כי הם מבינים שזה הדבר שיכול לפוטנציאל. יש היום ישיבות תיכוניות חרדיות, דבר שלא היה בעבר. זה צמיחות של מאות אחוזים בשנה. זאת אומרת, זה העתיד, לבנות תשתיות חינוך של חרדיות שמשתלבת, שמבינה את השפה, שהיא פה בשביל להישאר, ועושה את ההתאמות הנכונות. עדיין מעריכה לימוד תורה, עדיין חושבת שזה ערך עליון. אבל מי שלא לומד, הוא רוצה, יכול להשתלב ולהיות שופט, יכול להיות רופא, יכול להיות... כל תקציב, כל דבר, מהנדס מוכשר, יכול להיות... תה... מה הסיבה שלו? אז בואו באמת נדבר על זה, משה. אני רוצה שאנחנו ניגע באספקט הזה של הכוח, והריכוזיות, והמונופול הזה שיש בחברה החרדית, אם ככה, כן? כי ציינת אותו באיזשהו מקום, כן? אוקיי. Okay. זה נושא נראה, אני חושב שהוא די כבד, כן? כי אתה, אתה כן אמרת לי, תקשיב, אוקיי? יש פה את העניין הזה של הממלכתי-חרדי, אה, שאנחנו, כן. זה צד במקום הנכון. נכון. אבל מהצד הנגדי יש את הבירוקרטיה הזאת, הפוליטית, שמונעת מהתהליכים האלה לעבור בצורה טבעית. כי מנסים, בטח, אני חושב... לשמר את הכוח. לשמר את הכוח. בהחלט. אז בוא באמת ניגע בזה, כן? אתה ציינת בפניי שהחל מ... לי, נראה לי שמעתי את זה באחד הראיונות שלך, החל משנות ה-80 בעצם, לא נוספה מפלגה נוספת שהיא חרדית. ומהצד השני, אנחנו רואים את החילונים, סתם דוגמה, כל פעם יש מפלגות חדשות והכול. נכון. עניין תחרותי, אז בוא באמת ניגע בזה. בואו נגיד על זה איזה מילה שיהיה קוריוס. תראה, אתה יכול להיוולד בבני ברק, בבית החולים הח להיקבר בבית העלמין פונוביץ', זה קילומטר אחד מרובע ולא לצאת ממנו כל החיים. מאוד נוח לחיות בקהילה החרדית. מעניין. אתה יכול, יש את כל הצרכים שלך, גמחים ולכל דבר שצריך, אתה יכול למלא חיים שלמים בקילומטר מרובע הזה. יש עבודה אבל? אני אומר שכן, בהחלט. אתה יכול למלות, okay. אם אתה לומד, יש מלא בתי כנסת. אוקיי. Okay, okay. אני אומר שוב פעם, אתה יכול למלות, זה קוריוז, אבל זה, זה משקף משהו, זה, זה, על זה אתה מתחנך. כשאתה מתבדל, אתה לומד לא אותך מה קורה בעולם וכו'. לאט לאט החרדים פה, בשביל להבין שאנחנו את האתוסים הגדולים כבר מימשנו. ברוך השם, היום יש תורה בעם ישראל, מה שלא היה מימי משה רבנו. וטוב שכך, אני מברך על כך. אבל מה עם אלה שלא לומדים? אי אפשר לעצור רק בנקודה אחת, טוב, יש תורה ואנחנו רק בשביל תורה. יש פה אמנם החלוקה ההיסטורית של עם ישראל ל-12 שבטים, ושבט לוי יש לו תפקיד, אבל כל אחד צריך לעשות את העבודה שלו, כל אחד צריך לעשות את המחויבות שלו, ומי שלא שבט לוי לצורך העניין המטאפורי, לא יושב ולומד, אז הוא צריך להיות חלק מהכלל. חלק מהכלל זה לפרנס, להתפרנס את משפחתך, את ילדיך, לתרום לכלכלה, להיות חלק מחברה, אין לי שום בעיה, אין שום בעיה עם זה. עכשיו, התהליכים שקורים בתוך הציבור החרדי, אמרנו אפרופו חינוך, זה בדיוק זה. הזרמים האלה של ממלכתי-חרדי, של ישיבות תיכוניות, יש ישיבות הסדר, יש כבר שניים ישיבות הסדר חרדיות. הדבר הזה, זה, זה הכיוון שאנחנו צריכים, ככל שייבנו תשתיות, מוסדות, שיענו על הצורך הזה, ככה אנחנו נוכל להשתלב הרבה יותר בקלות בחברה הישראלית, בשוק העבודה, בצבא, באקדמיה, בכל מקום אפשרי. אני, אני מאמין בדרך הזאת, אני מחנך את ילדיי בדרך הזאת, ואני משוכנע שבאיזשהו מקום זה יצליח, כי אין לנו אופציה אחרת. מה החלופה? ההתבדלות הזאת, אני לא יודע אם אתה יודע שבמספרים, הציבור הדתי-לאומי מאבד כמעט 50% אחוז מהאוכלוסייה שלנו מבחינה דתית. זאת אומרת, חבר'ה שלמדו במסדות, בישיבות וסמינרים, 50% אחוז, איזשהו שלב משנים כיוון. עושים ישראליזציה. כן, או ישראליזציה, או... עוברים את הישראליזציה, ואנחנו החרדים שמשתלבים, מסתכלים עליהם בחשש, ואומרים, תשמע, מחיר הישראליזציה הוא מחיר יקר, וגם את החברה החרדית עוברים, עוזבים בין 20-25%. אחוז. אבל אם אנחנו נגדיל את זה, לכן צריך לשמור את הזהות החרדית. הזהות חרדית יותר ממלכתית, יותר מכילה, היא פה בשביל להישאר, וצריך לנסח אותה. זה תהליך שייקח זמן, זה ייקח דור, זה לא ייקח יום אחד. איך אנחנו יכולים באמת למצוא, נגיד, סתם את הנתון הזה? אז, אז תחשוב על זה, הדתיים לאומיים היו 12 מנדטים משמאל מפלגת העבודה. היום מה שנשאר זה ארבע, ארבעה מנדטים חרד"לים, משיחיים, מה שקוראים להם. כן. איפה הקבוצה הזאת? אנשים חושבים שהציבור הדתי-לאומי גדל, הוא, הוא מצטמק בצורה מטורפת. Mm -hmm. וזה בדיוק הבעיה של מדינת ישראל, שאין לנו זרמים, יש לנו ארבעה זרמים של חינוך לפחות, כן. וזה מה שיצר, מלחמת אזרחים, לצערנו. טוב. אין מ... לך סיפור משותף, מה זה ישראלי? כל אחד מספר סיפור לוקח אחר. לוקח את הישראלי שלו. נכון. ואנחנו מסכימים על הדברים הבאמת בסיסיים, שזה להביא את ההכנסה הביתה, וגם, ולכן, לכן יודע... אני אומר, קודם כל, הצרכים הביטחוניים, הבסיסיים ביותר. אחר כך, ביטחון, ביטחון לכולם, לא לחלן, לא להביא לי עכשיו, טוב, אני אעשה ככה, אני אעשה אחרת. אז, אז אוקיי, בסופו של דבר דיברנו על האחוזים עצמם שאפשרי לבוא ולגייס, דיברנו על החינוך, כי דיברנו על אותם דברים, כן? אני אשמח... כדי שאנחנו נבין, בתוך השלושה אוכלוסיות האלה, בתוך הזרמים הדת, החרדים, סליחה, שדיברנו, את החסידים, הספרדים והליטאים, כן? Mm -hmm. מי יותר, uh, מה שנקרא, אפשר... קל לעבוד. כן. אז תראה, יש כל מיני שיטות בסוציולוגיה, מה, מי יותר רדיקלי, מי פחות רדיקלי. אני אומר, בגדול, בגדול, בכל קבוצה... יש אחוז מסוים שאפשר לעבוד איתו. אי אפשר להגיד, שמע, זה רק ספרדים, זה רק חסידים. כי קורים דברים מדהימים בתוך, בכל הציבור. אני יכול לספר לך כקוריוז. כן. בסמינר החדש בירושלים, שזה סמינר הדגל של הליטאים, ששם הם מייצרים את חברת הלומדים, שם האישה הזאת שיוצאת לפרנס, והבעל יושב ולומד, זאת אומרת, זה אידיאל טיפוס שלשם הם מחנכים. מה מלמדים בסמינר? סייבר. וואלה. כן? ומה הרעיון? הרעיון הוא שהיא תביא משכורת מאוד גבוהה בשביל שהבעל יוכל לשבת וללמוד. וזה, וזה מייצר את הבעיות משלו. אבל צריך להבין שכפוטנציאל, הפוטנציאל הוא אדיר. זאת אומרת, יש בכל הקבוצות, כל, כל תתי הקבוצות, יש את האנשים היותר משוכנעים או יותר uh, רדיקליים, והחברה יותר משתלבים, יותר uh, חרדיות יותר רכה. אז בואו בוא לא... באמת ננסה להגיב, בדפק. לדעתי, לחרדיות שפחות משתלבת, הדוגמה הזאת שהתקשורת okay. עשתה לה ספין כל הזמן ב... בזמן האחרון, כן? על הדוגמה של הרב יצחק יוסף. בדפק. אני אומר את זה, יש בחורים, יש בחורים שמה למילואים, לא כולם זכו ללמוד תורה, כולם זכו להיות הוכחים שפטורים מהצבא, שבט לידי פטור מהצבא, לא לוקחים אותם, שום, שום פנים ואופן. יהיה מה שיהיה, אם יכריח אותנו ללכת לצבא, ניסח כולנו לחוץ לארץ. נלך כרטיסים, או נלך שם אצל הספורט שלו, נלך שם אצל מול גבר, נלך שם. אין דבר כזה, זה מעמיד את המדינה. הם צריכים להבין את זה, כל החילולים האלו, שהם מבינים את זה, הם צריכים להבין שבלי התורה, בלי הכוללים, בלי הישיבות, לא היה קריאים, לא היה הצלחה לצבא. מה שמצליחים, הצבא, זה רק בזכות החיילים, סליחה, זכות בני תורה. החיילים מצליחים בזכות בני התורה. אבל אתה יודע, כל אחד צר Hey, משה זו אמירה קשה, ושתי דברים אני יכול להגיד, אחד, קודם כל הוא מדבר שלו. ב מה, מה זו? הציבור שלו. מה זה הוא אומר? מה זה הוא אומר? 60 אחוז שלו, הוא מדבר בבית הכנסת, הוא מדבר לאנשים שמאמינים שזו הדרך, ובזכותם עומדים תורה, והיה פה, מד... לפני שהיה מדינה, היה עם ישראל, ושרדנו, הרגו אותנו פה, ברחנו לשם, אבל עכשיו אנחנו במציאות אחרת. שתיים, צריך להגיד גם כן ביושר, אם היום אה, הרבנים אומרים, תשמעו בואו, לא נותנים לנו פה ללמוד תורה, ניסע לחוץ לארץ, אני לא חושב שיהיה לו יותר ממטוס אחד. אולי יש כמה כרטיסים לידו. Mm. אין דבר כזה, אין פה חרדי שרוצה לנסות אחרת. יש חרדים בברוקלין, הם מתנהגים אחרת לגמרי. Mm. הם לא חיים על, אה, כמו שחיים במדינת ישראל. צריך להבין שברוך השם, השותף הכי גדול של מדינת ישראל בלימוד תורה זה המדינה. שמממנת ושצורכת, לא רק בתקציבים ישירים, זאת אומרת, הקצוות פר תלמיד, שזה כמה מאות שקלים, אבל הציבור החרדי צומח, זה בגלל שהוא מקבל אה, בזכות נקודות הזיכוי, בזכות ה... זה, הוא, אה, הוא פחות שותף בכלכלה, הוא פחות שותף בנטל המס, אבל הוא צורך יותר שירותים, תחבורה, בריאות וכולי. אז צריך להגיד ביושר, אה, שתי דברים, אחד, הוא דיבר לחבר'ה שלו. Okay. אחד, הוא דיבר לחבר'ה שלו. שתיים, אני לא חושב שהיום מישהו חושב, שבט לוי יש לו גם תפקיד. אני... הוא לא סיפר כל, כל המחויבויות של שבט לוי. שבט לוי יש לו גם תפקיד לכלל ישראל. חר, שבט לוי אפרופו חרדים. בחורי ישיבה צריכים לדאוג לרוחניות של, של כלל ישראל. איפה אנחנו דואגים לרוחניות של כלל ישראל? במה? אם למשל, סתם דוגמה, במאמר מוסגור, חב"דניקים פותחים, דואגים, אומרים לכם בוא תעשה מצווה, בוא תתקרב, אוקיי, אז כאילו אכפת לו מכלל ישראל, אז הוא יוצא, אנחנו, כשאנחנו נמצאים בחו"ל, אנחנו, ויש בית חב"ד בכל מקום, תמיד אתה נזכר שיש, יפה מאוד. במה החרדים אכפת להם מכלל ישראל חוץ מלקבוצה ולתקציבים שלנו? צריך להגיד את זה ביושר. לכן, אנחנו צריכים להחליט האם אנחנו חלק מהקבוצה, חלק מהחברה הישראלית או לא. אני חושב שהחברה החרדית עוברת תהליכים מבורכים, וטוב שכך, והגיע הזמן שנגיד מה כן, מה לא, אנחנו כבר אלופים, אנחנו משחקים בגץ כבר 30 שנה. אז בואו באמת ננסה לגעת בנושא הזה שאתה יודע, לפני כחודשיים כאן כאן אחד העלו באמת איזשהו עניין כאן, כן? ואני אשמח שנגיב בעניין ההשתמטות או חוסר גיוס לצבא, כן? אה... בירושלים, בגייסו... בוא ננסה באמת לעצור פה... אמונה משלם, כמו אני זוכר כמה הפגנות כבר היו. כמה הצהרות סרק. אני רואה בהקמת הוועדה של קידום השוויון בנטל ברגע היסטורי אנחנו נביא את של הממשלה. משבר הגיוס נפתר. כמה שבועות ללכת עד הסוף. אנחנו נלחם בזה עד המוות! עד המוות! כולל מוות! איך אתה מסתכל על זה עד כה? תראה, אלה שמנהלים את המאבק הזה היום, נכון להיום, שאומרים נמות ולא נתגייס, זו אמירה של קבוצה מאוד מאוד קטנה, קיצונית, שנקראת הפלג הירושלמי. היא לא באמת, אמרתי לך, זה החמישה-שבעה אחוז של הציבור החרדי. אין עם מי לדבר, אין על מה לדבר, זה סאטמר, זה הלבוש שלהם, זה הצורה שלהם. זה בסדר, אבל החמישים אחוז של הציבור החרדי הוא המייסטרים. המייסטרים של הציבור החרדי הוא בדרך כלל... נמשך לקצוות, והוא במשא ומתן מסתדר עם ועד הבית, הוא מסתדר עם הפריץ, מה שנקרא. אנחנו בואו נעשה הסדר כזה, נעשה הסדר אחר. אני חושב שזה תהליך פוליטי, תהליך שצריך לקחת לו זמן. ואנחנו, בתוכנית שדיברנו עליה קודם, זוכר בהתחלה, 30 אחוז אפשר להגיד, להצביע עליהם. אבל על השאר צריך לבנות, לבנות תוכניות. אתה לא יכול בעיה של 30 שנה לפתור ברגע אחד. בואו, אמרנו מאז שהם נהיו שחקן פוליטי והנושא הזה נהיה נושא פוליטי, במקום שהוא יהיה מקובל על כל העולם שיש פה צרכים ביטחוניים וכולנו שותפים בזכות, אני בכלל לא מדבר במושגים של שוויון בנטל. שיהיה ברור, אני, אנחנו פה חזרנו לארץ ישראל, אנחנו פה בשביל להישאר, להקים פה דורות, לגדל פה ילדים, צריך להבין שזו הזכות שלנו, אנחנו צריכים לשמור עליה ולהיות חלק. אלא מה? שיש בעיה של איך אני שומר על הזהות הרוחנית שלי, הסוציולוגית שלי, אז פה צריך למצוא את ההתאמות. פה צריך להיות פרקטי, פה צריך לחשוב איך עושים את זה ביחד, לא אחד כנגד כן השני. אז תראה, למה באמת העליתי את זה, משה? מהסיבה הפשוטה שאני רואה, אתה יודע, הטייטל שם היה, אם אני לא... רגע, בואו נקריא את זה. כשהרב סך אה, ש... אה, פחד מהשתמטות תולדות הפטור של החרדים מצה"ל. רגע, כשאתה רואה כותרת כזאת, לדעתי, כן? ההכללה פה היא גדולה, ואתה מתאר לי שזה רק אחוזון קטנטן. לא, לא. אז אני, לא, אז אני אומר... וזאת הביקורת שלי, לדעתי זה פוגע באיזשהו מקום בניסיון לפתור את העניין הזה עם החרדים. כי לציבור, לאידיוט, כלומר לבור שלא יודע, זה משתמע מכך שכל החרדים הם כאלה. אז זהו, אז אם תמיד תמה, משה, איך זה שחילונים תמיד חושבים שחרדים זה בלוק אחד? אז קודם הסבר לנו איך הם בנויים פחות או יותר. אבל אי אפשר לחשוב, אז שוב פעם, כשאתה שואל לי ספציפית מי הולך להפגנות של למות ולא נגייס זה חמישה אחוז, עשרה אחוז, שזה, עכשיו, המסרים החרדים, המפלגות. חמישה, שבעה אחוז זה לא מפלגה. החמישים, שישים אחוז שאנחנו מדברים עליהם, הם נמשכים לכיוון הזה. והם אומרים, חבר'ה, אנחנו עם בג"ץ משחקים כבר שלושים שנה. שלושים שנה בחתול ועכבר הזה. זה לא משחק של כוח. משפט, כעורך דין אני אומר לך, זה מקום להכרעות. אנחנו לא, לא יכולים להכריע בסוגיה הזו, זו סגיאה פוליטית. הבן אדם שלי הוא בן שלוש okay. פוליטית, חינוכית, שצריך לבנות לה תשתיות, ולעבוד עם מי שכן מוכן להשתלב, ולהציב יעדים ומדדים. ולראות איך זה קורה בתכלס, לא להמשיך, תראה, איינשטיין אמר שכשנותנים לו בעיה, 95% מזמן הוא מתמקד בבעיה. אנחנו צריכים לזהות את הבעיה, ואז יש לך זמן, הבנת את מה הבעיה, אז הפתרון שאתה נותן, כשהוא יפתור את הבעיה, פתרת את ה... זה בינגו. אם אתה תקדיש הרבה מאוד זמן לפתרון ולא לבעיה, מה שיקרה זה שאתה תיתן פתרון וזה לא יפגע בחוק. מה קורה פה בעניין הגיוס? הציבור החרדי בעיקרון אומר, אני רוצה להתבדל. עכשיו, מה אתה אומר לו? אני אעצר תוכניות, אני אעשה כוח. אתה מכניס את בג"ץ לסיפור, אתה מכניס את החברה האזרחית. המשחק הפוליטי מגיע בצד שיש מפלגות ימין, אז השמאל מגיש עתירות לבג"ץ. כשהשמאל בשלטון אותו דבר, זה נהיה קלף פוליטי. זה לא הדרך בהכרעות. זה דרך בתהליכים חינוכיים. הסברתי קודם, בחור חרדי לא יודע מה זה צבא. אנחנו עוד מעט נגיע לאיך אנחנו מגייסים ואיך אנחנו עוד... לא יודע מה זה בכלל. הוא... אני אומר שהישראליות, הבירוקרטיה הישראלית נולדת בצבא, שם אתה לומד מה זה בירוקרטיה. לך תביא את הטופס הזה, תן לך סיפור הזה, עשיתי את הפעולה הזאת. אתה מבין את החיים איך זה... נכון, נכון. החרדים לא מבינים את זה. חרדים חיים בצורה של שטיבלך, של אחד מכיר את השני, אחד עושה טוב על השני, והכל באותה מסגרת. הוא הסוג שלו. נכון, אנש, זה נקרא אנשי שלומנו. אוקיי. Okay. ולכן צריך לדעת איך, ה... איך המערכת הזאת עובדת מתי קורה שינוי? הנה, הצבענו על שינוי של אסון מירון, הצבענו שינוי הזה. זה. עב, עוברים עב, תהליכים מקבוצה מש, משבט לממלכה. זה תהליך ארוך, זה תהליך קשה, אנשים צריכים לוותר על הכוח שלהם. אבל אנחנו בונים פה יסודות הרבה יותר גדולים. אנחנו לא בונים פה עוד איזה קהילה. דיברת על מפלגה חדשה או משהו כזה, אפרופו זה. אנחנו לא רוצים לבנות עוד חרדיות, אנחנו רוצים שהחרדיות תהיה נוכחת בכל המרחב הציבורי. אני אשמח לשאול בעניין הזה של ה... החברה הזאת שאמרנו, 40% אחוז האלה שכן אפשרי כן, להתפשר איתם. שהם משתלבים. הם, הם, הם מצביעים בכללי לח, לחרדים עצמם במפלגות? או אה, איך זה עובד, אה, המנעד הזה, ממה שאתה בערך מכיר? אה, בגדול, בגלל שאין אלטרנטיבה, אתה יודע, במצב האוטופי, בעיניי, אם היה נציג חרדי בשמאל, נציג חרדי בימין, זו הייתה אופציה אמיתית. יש מפלגה חרדית, שהיא דואגת לקבוצה, ויש מישהו שהוא ממלכתי חרדי, שדואג לאינטרסים, לזהות החרדית בכלל בחברה הישראלית, וזה הרבה יותר אמיתי. ולכן החרדים גם עוברים תהליך פוליטי, שהוא, אמרתי, אה, מהמפלגות, כי יש אחוז יציאה. תגיד לי, איך משה זה, איך אתה מסביר את זה, שב-12 אה, מערכות בחירות האחרונות, אם אני לא טועה, מפלגת אגודת ישראל היא כבר שבע מנדטים, הרי זה הציבור הכי <חי חי חי חי> צומח. זה בדיוק הנקודה, נכון, הוא צומח, המנדט גם צומח, כי אנחנו חלק ממדינת ישראל, זאת אומרת, אתה מונה למנדט, אבל יש גם את המספר הזה שאנשים יוצאים, יש גבול מאוד מאוד ברור, אמרתי לך 25%, שעוזבים את הציבור החרדי, עוזבים לא בהכרח את הדת, עוברים להיות יותר, עוברים, נגיד, הם הצביעו ג', הוא היה חסיד, אז הוא עבר לשאס, הוא שם פתק של ש"ס, ש"ס עבר לדתי-לאומי, זאת אומרת, התהליך של הישראליזציה זה קורה. וגבולות הגזרה בציבור החרדי הרבה יותר צר מאשר בדתי-לאומי, מאשר בחברה הישראלית. אז קודם כל אני רוצה שאנחנו ננסה להראות דוגמאות מאמת מהסרטון עצמו, ותוך כדי ננסה להגיב אוקיי. לעניין, כן? שנייה בו... זה, נסדר את זה. למה לא התגייסת פה? אני אספר את הסיפור שלי. כן? יאללה. יאללה, מצוין. זה את הסיפור של הגיוס, כאילו איפה... מאה אחוז, מאה אחוז. אתה עולה על ההר הזה קדימה, שלום. מה ההבדל בינינו? הללו? שלנו לא אותו דבר? שירות. למדינה. זה רק הצבא? לא, זה לא רק צבא. יופי, זה לא רק צבא. יופי. לא כולם מתאימים לצבא. כאילו, מהרבה הרבה בחינות. אתה צודק, רק למה הילדים שלי, אין את האופציה הזאת. יש להם? בוודאי שיש להם. למה לא? הם חייבים להגייס. ואם מצהירים על... אי אפשר? לא. שאלה טובה. שאלה טובה. תראה, האמת שצריך להגיד ביושר שיש גם אחוז מסוים שבחברה הישראלית ככלל, כי אם אין לוטו איזה 8% שלא מתגייסים. זה לבושת החברה הישראלית. זה לא פותר את החרדים, שלא יובן לא נכון. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים על בעיה כואבת של מדינת ישראל, שכבר מלווה אותנו 30 שנה, או מקום המדינה, בן גוריון, ההסדר, 400 תלמידים, זו בעיה רחבה שלא תיפתר ביום אחד. אבל הנה, השאלה שלו, אה, למה, למה, מה ההבדל בינך, בין שאול אמסטרדמסקי, לא החילוני לכאורה, לא, לאותו בחור ישיבה חרדי שלא מתגייס, אז מה הוא מציע לו גם כן לא להתגייס? זה לא הפתרון. אנחנו פה בשביל להגיד, אנחנו שותפים בזכות. אנחנו פה, יש צרכים אמיתיים של המדינה, של ביטחון, בטח אחרי השביעי לאוקטובר. אני לא יודע אם אתה יודע, אבל זה פרץ מתוך הציבור החרדי. אתה יודע שאחרי השביעי לאוקטובר, אה, מישהו, אה, זה היה יותר באזור של פיקוד העורף, פרסמו איזשהו מכרז, זה טלפון שמי שרוצה להתגייס. 5,000 חרדים נרשמו. לא מעט. זה מדהים. עכשיו, מה הצבא? גוף בירוקרטי, לא יודע, מה אני אעשה עם 5,000? הוא גייס עד עכשיו בחמישה, לדעתי, חמישה, ארבעה או חמישה מחזורי גיוס חרדים קטנים, אולי 600-700. עכשיו תבין, משה, אם 5,000 חרדים מסתובבים בתקופת המלחמה, עם מדים בבני ברק, ירושלים, קריית ספר, ביתר ואלעד, נגמר הסיפור. יוצאים עליהם כאילו? לא, הפוך, נשבר החומות. נגמר הסיפור, פתאום זה מנורמל, פתאום אנשים מסתובבים עם מדים, פתאום זה כל אחד שני וחמישי. אז איך עובדים עכשיו... החרדים שעכשיו נמצאים במערכת? עכשיו, הציבור החרדי שנמצא במערכת זה ציבור מאוד קטן. צריך להכיר במספרים, כל אלה שמשרתי המילואים, כל המשרתי החרדים בצבא כמוני, זה 7,000 עד 10,000 אנשים. כלום, זה כל הסיפור, זה ממש כלום, כלום. כן. מחזור גיוס אחד של שנה אמרנו זה 13,000, 13 אז בואו זה כלום ושום דבר על פני הרבה מאוד שנים. וצריך להגיד גם לזכותם, הם עשו עבודת קודש בב בברי, בזקה, בכל המסגרות האחרות. זאת אומרת, זה לא ציבור שבורח מהתנדבות, רק יש לו בעיה זהותית, וצריך לדעת מה הבעיה בשביל להתאים לו את הפתרון. בראייה שלי, כל גופי ההצלה האלה, זקה, איחוד הצלה, כל ה... יכולים לחבור לפיקוד העורף, למה שלא? הם, הם עושים את העבודה הכי מדהימה שיכולה להיות. שאף אחד בחברה הישראלית לא מתנדב לצורך העניין לעשות אותה, למה שזה לא יהיה ממוסד? למה שלא יכירו בהם? למה זה לא יהיה שירות? אם אתה דואג כל כך לכבוד המת, אם אתה כל כך אכפת לך מקדושת החיים, אדרבה, בוא תבטא את זה במקומות שצריך אותם. אז בוא נדבר, כאילו, בוא תשתף טיפה מהסיפור שלך, אני חושב. אנחנו דיברנו בטלפון לפני כמה ימים, ותספר באמת מה היה שם, ומה אתה עושה. תראה, התהליך הוא מאוד מאוד קשה, אפרופו צבא. אני גדלתי בבני ברק. ובשנות ה-80 למדתי בתלמוד הורסתמר, ישיבה קטנה, ישיבה גדולה, התחתנתי, הטובים הולכים לחינוך, עסקתי בחינוך, יש מוסמך בכיר בהוראה, הייתי רם בישיבה, בית שמאי, שערי ציון. אתה צריך להבין, עד אז אתה לומד ואין לך ברירה, מגיע השלב, יש מה שנקרא גיל הפטור. עכשיו, אתה כל הזמן מגיש דחייה, אתה לא אומר אני לא רוצה להתגייס, אני רוצה להתגייס, אני כל פעם דוחה את הגיוס בשנה. שנה ועוד שנה, אז so, אם אתה לומד בישיבה, נהדר, אבל כשאתה צריך ללמד, אמר לך, תשמע, חברה הישראלית אומרת, לא, לא, אתה צריך לה, לעשות צבא. וואלה. כן? אז לא היה ברירה. אז המחנך שמחנך נגד הצבא, אין לו ברירה, הוא הולך להתגייס. אז אני התגייסתי בשלב ב', מה שנקרא. הלכתי אה, לעשות שלושה שבועות בניצנים. <coughs> איך שאני יוצא מהשער, אני מוריד את המדים שלא יראו שהרב אה, לובש מדים של צה"ל. וככה משחק עם התקופה הזאתי. סיימתי את הטירונות, עשיתי הכשרה מקצועית של פיקוד העורף, הייתי אחראי על זיהוי חללים, ועשיתי כמה שנים מילואים. מילואים של, ח... של דתיים זה מבצע פסח, אתה נמצא בפול של המילואים. מבצע פסח, פעמיים בשנה איזה תרג"ד של פיקוד העורף, אתרי ערש, דברים כאלה, לדאוג לחללים, לדאוג ל... קורס איזה בניין, צריך לדעת לחלץ את הגופות. מודים מאוד ספציפיים. כן. בתוך פיקוד העורף, אתה צריך... מדינת ישראל מתארגנת, אנחנו יושבים על קו השבר הסורי-אפריקאי, אנחנו מיועדים לרעידת אדמה מטורפת לפי התחזיות כאלה ואחרות, מדינת ישראל בנתה תקן, תמ"א 38 זה בעקבות הדבר הזה, סתם בסוגריים. זאת אומרת, ויש הרבה מאוד אתרי ערש, שאם חס ושלום יפקוד את מדינת ישראל רעידת אדמה, כמו שמתוכנן, למה שמתכוננים, בואו, אנחנו לא בדיוק מתכוננים, אחרי 7 באוקטובר אנחנו יודעים שאנחנו לא מוכנים, אבל לצורך העניין, זה היחידה, פיקוד העורף זה התפקיד שלו. <coughs> הסיפור שלי התחיל אחרי כמה שנים, כמובן, זה עם שלושה ילדים, ומשכנתה ועבודה וכולי, אז הציעו, היה צריך קצין לגדוד, אז הציעו לי לצאת לקורס קצינים במילואים, ומשם נפתחו, לה... נפתחו שערי שמיים, מה שנקרא בשפה החרדית. כל כך התחברתי, התחלתי להבין את המשמעות שלי, ואז הייתי אגדר, הרב של ביסלח. של חטיבת ביסלח, בית ספר למכים. חטיבה, יש גדודים סדירים, ויש חטיבת מילואים. חטיבת מילואים זה איזשהו גצר, שיוצא יחידות מיוחדות שיש לה, שאין להם גדוד אורגני, מעורב, דודוון, הרבה מאוד יחידות. יש עוד גדוד כזה בבה"ד 1, שזה גדוד מילואים, ואני הייתי הרב של ביסלח. נשמע כל נשמע. כך, כן, כל כך אהבתי, הייתי עושה חודש בשנה, היינו בצוק איתן, בעמוד ענן, עושים תרגילים, נוסעים בנגמשים, ממש עובדים, עובדים, עובדים חדש, עד עד הפירה מנהרות וכולי, ועד אה, שלב מסוים שאשתי אומרת לי, תשמע, זה לא, לא הגיוני שאתה תמשיך לנסוע ולהיעלם פה תקופות ארוכות, אבל אז הרגשתי את החיבור לכלל ישראל. אני לא אשכח את אותה שבת בצוק איתן, שהיינו שם עם כל הגדוד, 500 חבר'ה, שהמגד אומר לי, תשמע, אין סיכוי שתארגן אותם. עשית לנו קידוש כזה מדהים, ערב זה שנכנסים לעזה, אפרופו, עבר מספיק שנים. ו ו ו ואנחנו ו מדברים על 2014, כן? כן, 2014, 2015. אחר כך עברתי לתפקיד קצת יותר רובי, בכל אופן, סבא אמרנו. אז החלטתי uh, uh, שאני עובר uh, תפקיד, uh, אני רוצה להמשיך לתרום, דרך אגב, מזמן אני יכול, החלתי להיפטר במילואים, יש לי אישה ילדים כבר הקטנה שלי בגיל שבע. מדהים. אז uh, זה החלק שאני רוצה לתרום, אני רוצה להיות במקום מאוד מאוד משמעותי. אז עברתי, אני היום הרב של בית החולים סורוקה בחירום. התפקיד שלי אני מ-7 לאוקטובר בצו 8 עד עכשיו, ועד שכנראה תיגמר המלחמה. תפקיד מאוד מאוד משמעותי, טיפלנו בחללים בלי סוף בשביעי שמילי לאוקטובר, והתפקיד המהותי שלי ביום יום בסורוקה, זה פשוט נוחת מסוק. בדרך כלל מצבים מאוד קשה, מי שלא מצליח, אנחנו יעד קיצור סורוקה, הכי קרובים לגבול. בדרך כלל אין, 6-6-9, אתה יודע, זה כמו תחנת מוניות, הם יורדים בנקודה, אוספים. מביאים לכם. מביאים, לא מעניין אותם, לא זיהוי, לא מי, לא מה, לא כו'. אתם כולי. מטפלים בזה. אנחנו מטפלים. בשורה, נגיד, אז... סתם, אני הייתי. לא, לא, לא זה חללים. חללים אוקיי. אנחנו, אה, זה חללים? שורה זה חללים. אנחנו מגיעים, מקבלים את החייל. הח, אה, כל הצוות רם שתיים מטפל בכל המשפחות, מטפל בכל הצרכים שלו. אני בעצמי והצוות שלי יודע לזהות את החייל שלנו במערכת טביעת אצבע, שאתה מתגייס אתה נותן טביעת אצבע, די. שיניים, אז יש לנו uh, טכנולוגיה שאנחנו uh, מזהים את החייל. את הבחור, ויש הרבה סיפורים סביב הדבר הזה, אולי בהמשך ניתן איזושהי אנקדוטה, מזהים את החייל, מתקשרים למשפחה שלו, אם הוא יכול לדבר, אנחנו נבקש שהוא יגיד מילה לאימא, מה קורה, תבואי לסורוקה, נפצעתי, ואז מנהל המיון ממשיך את השיחה, ואנחנו עזוב על הקיר כשהמשפחה מגיעה, שהחיים שלהם מתהפכים. צריך להגיד ביושר, חרדים זה לא הצד החזק, לא נמצאים בחלק הזה, וזה כתם מוסרי. אני אומר את זה כי, כי אני אומר את זה כחרדי. צריך להבין שאנחנו במלחמה, ואנחנו פה, ואנחנו חלק מעם ישראל, לא רק בצד הרוחני. אנחנו חייבים, מי שלא לומד, ולמי שלומד אין שום בעיה, הכל מחוץ לסיפור. מי שלא לומד חייב, חייב להיות חלק מהסיפור הזה, ומהצורך הביטחוני שלנו להיות פה. לגמרי, כלומר, אנחנו, אני, אני חושב שהעניין פה הוא החיבור בין הרוח לחומר, כן? לגמרי, בדיוק. כי יש זה. חיבור. זה לא שאין, ועל זה אנחנו בונים את העניין, ואפשר יהיה לשלב את זה. בהחלט. ועוד, אני אשמח שאנחנו נגיד גם לכמה דברים נוספים, כן? אין בעיה. הופה. לא. למה? רגע. לא. למה? האמת שהתגייסתי, אבל לצבא השם. מאה אחוז, למה לא שקעת להתגייס לצה"ל, לצבא ההגנה? כי אני חושב שהצליח של חצי מהמדינה ילמדו תורה וחצי יכולו לצבא. ובינתיים אין את החצי הזה שלומדים תורה, אז אני אנסה להשלים את זה. למה אני החצי שעולה לצבא? למה אתה לא החצי שלא שלומד תורה, זה מה שאני שואל אותך. לא, זה למה אני הייתי בגלל זה. בעיה, כי עכשיו חסר לנו הגנה בגלל שאתה לא מגיע. כן? כן. בין כמה אתה פה? 20. מה התוכנית? תראה, גם כשהוא אומר חצי, זה הנרטיב החרדי, בואו, לא ניפה את זה. אני אומנם יותר משתלב ואני עדיין במילואים, אבל זה הנרטיב החרדי. המטרה היא לייצר מערכות ותשתיות חינוכיות שיידעו לשלב. Mm -hmm. וגם הוא בשיא הנרטיב החרדי, הוא אומר, תשמע, חצי מהם צריכים ללמוד תורה. אז אין בעיה, אני מוכן לוותר אפילו על שליש. 30 אחוז, שבט לוי זה היה שבט אחד מתוך 12, אבל בוא, הוא רוצה 50, מוכן לזרום איתו ל-50. ה-50 אחוז... בוא, אין לנו 50 אחוז בתוך המגזר החרדי, המיליון שלוש מאות שבאמת יושב ולומד. ולכן אני אומר, במיידי, במיידי, 30 אחוז, וגם זה יהיו ההמלצות של uh, שקדי, אלוף שקדי שהגיש לשר הביטחון, אנחנו יודעים איפה הם, והגיע הזמן שמי שלא לומד, הוא יושב במסעדה לאכול ומראיין אותו, והכול סבבה לו, וזה באמת לא פייר, וצריך לפצח את זה, אין ברירה. בוא נגיב לעוד עניין פה, רגע. אה, בסדר. הנה. בסדר. אתה תלמיד ישיבה פה, בני ברד? כן. מתכוון להתגייס? לא. למה? לא חושב שחסרי חיילים לצה"ל. לא יודע, תשאלה ממני. יש לי, בלי עין הרע, מעל 20 בני דודים שהלכו לצה"ל, ועשר מהם ג'ובניקים ברמה ש... והם בחורים פצצות. בכל משפחה יש איזה אחד שהולך לצבא, ואצלנו אנחנו עשר, מביאים אחד מהעשר איך שעוברים. כמה אחים אתם? שישה. כולם בישיבות. תראה, גם אני בחור בן תשעה אחים, אני היחיד שהתגייסתי. ועוד בשלב ב', עזוב שאחר כך יצאתי לקצינים ואני סרן וכולי. זה נכון. לכן הפער התרבותי, החינוכי הוא עצום, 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 ואם לא נבנה את התשתיות האלה, אין על מה לדבר. ו ויש כן דרכים לפעול ולעשות, וקורים דברים טובים, קורים תהליכים. אמנם זה קצת, אמנם זה בשוליים, ייקח לזמן לראות את זה כביטוי פוליטי, אבל אין ספק שזה קורה, וזה היה נכון, בואו לא נשכח, לפני המלחמה. היום אחרי המלחמה, הרבה מאוד חרדים שואלים את עצמם, איפה כן? וזה לא משנה באיזה תפקיד, גם אם זה יהיה ג'ובניקים, אם זה הצורך הביטחוני של מדינת ישראל, שיהיה נהג, אז צריך נהגים. כי אנחנו מבינים מה היה בשביל לאוקטובר. אם היה הציוד והאנשים מוכנים על הגדרות, עזוב את הקונספציה והבעיה של הצבא, ואיך הם... זה אני כבר סדיג לא, לנושא לא, אחר. כן, כן. אני אומר, ברגע שמבינים את הצורך, תראה, זו המלחמה שאין השיעור ההתנדבות אליה כל כך גבוה, ולמה? כי יש אמונה בצדקת הדרך, כולם יודעים על מה נלחמים. וזה בדיוק מה שאנחנו צריכים להגיע. עכשיו כולם מבינים שזה הצורך הביטחוני. ולכן זו הזדמנות, זו הזדמנות מטורפת להיות חלק. ללא ספק, ללא ספק, כן? כי זה חשוב, ואנחנו דיברנו על עניין של לנסות לבנות מערכות והכול, כן? רציתי לגעת בעניין הזה של החרדים שכביכול נמצאים בשוליים, או הסיבות למה הם לא מתגייסים, כן? Uh, האם אתה חושב שהם מנסים בסופו של דבר, בצורה בוטה אני אגיד, כן? לרכב על העניין הזה שוואלה, יש להם אפשרות נגיד סתם לפטור, כלומר לנצל את זה, כי אתה נגיד סתם ציינת בפניי שיש את האנשים שנמצאים על המדרגות של בית המדרש, כן? כן? אז אני אשמח שנרחיב על זה. אז זהו, אז באזור הזה, אני חושב שצריך לעשות פה התאמה והנגשה ולהבין את השפה. הרי אין בחור שלא לומד ולא היה רוצה להגיע בצבא לממש את עצמו, צריך להיות מפקד, להיות טייס, להיות, לא יודע, מ"פ. אני חולק עליך. אתה לא חושב? אני לא חושב שכולם רוצים. לא אמרתי שכולם, אבל האם אתה יודע שאתה נכנס לצבא, יוצא עם איזשהו מקצוע, גם אם אתה רוצה... מקצוע משמעותי להיום, סייבר, לא היית רוצה את 8200? לא, תראה, אנחנו دיר... יודעים כמה עובדים בתור. אבל תראה, בטור. היום, אני, אני חושב שדווקא בשונה מהזמנים, נגיד, שלך, לפני 25 שנה, כן, כשהתגייסת בערך. <ש> העניין <ש> הוא, <ש> הוא שהאינטרנט עצמו, אתה יודע, נתן לנו חירות כלשהי, ויותר אפשרות והכול. כן, אז אבל... אז הצבא לא בהכרח נותן לך אבל מקצוע. אבל החרדי, הממוצע, הוא לא למד אנגלית, הוא לא למד ליבה, אתה יכול להיכנס ליוטיוב, ללמוד כמה סרטונים, להבין, יש לך שפה אנגלית, אתה יכול להבין איך עוב� שאני לא אומר שאין אנשים שפורצים את זה. יש היום הרבה מאוד צעירים שמאוד מאוד נמצאים ברשת חברתיות ומייצרים תוכן וכולי. יש, קורים גם דברים כאלה, אבל זה עדיין בשוליים. עדיין בשוליים. אני אומר, הצ... קודם כל הצורך הביטחוני, הצורך המוסרי, צריך לשים את זה קודם כל. אם אנחנו נבוא רק בצד התועלתני, לא יצא מזה שום דבר. לכן אני אומר, צריך, הצורך הביטחוני, אנחנו פה בשביל להישאר. הצרכים הם אמיתיים, אף אחד לא הולך לחלן אותנו. למח... עכשיו בואו נממש אני את עצמנו. בואו נממש את עצמנו דרך הצבא, דרך מקצוע. עכשיו, הוא סיפר על אותו אחד שיש לו עשרה בני דודים ואף אחד וכולם ג'ובניקים. אני מניח שאם הוא היו מוצאים, היה חטיבה בצה"ל, שנקראת חטיבת חרדים, שהיה לה עשרות תוכניות, שזה היה התפקיד שלו, לייצר תוכניות ספציפיות להרבה מאוד קבוצות שונות, ובכל מחלקה או בכל פלוגה היה בגולני, בגבעתי, בכל נקודה בחיל האוויר, באמ"ן, היה איזושהי פלוגה או איזושהי כיתה שהתחלה להיות, לשמור על הזהות שלה כחרדית. ולהשתלב זה היה פשוט מדהים, היית פותר את הבעיה. אני מבין. הגוף. לפי דברי בורא העולם בעצמו, בתורתו, לומדי התורה הם חלק ממערך ההגנה של עם ישראל. וכשם שיש חיל שריון וחיל הים, ויש גם חיל מודיעין שאינו יוצא לשדה הקרב, אבל הוא קריטי להצלחת המערכה, כך ישנה השפעה מכרעת ללימוד התורה ולהתחזקות הרוחנית של עם ישראל על הניצחון בשדה הקרב. למשה רבנו היה צבא, ולדוד המלך היה צבא. ועם ישראל גם כיום צריך צבא שיהיה חזק ואיכותי. אבל במקביל, חייבים קבוצה מסיבית של לומדי תורה. בקום המדינה היה עם ישראל מעט, והיו גם מעט לומדי תורה. היום עם ישראל גדל, ובמקביל אנחנו זקוקים ליותר מתנדבים לומדי תורה לשם מערך ההגנה של עם ישראל. לפי האמונה היהודית, על מספר לומדי התורה להיות לפחות שליש ממספר החיילים בצבא, כדי לתת מערך הגנה מושלם לחיילים בשדה הקרב. ובמציאות כיום, מספר לומדי התורה רחוק מלהגיע לשליש. תראה, תודה שהבאת את הקטע הזה. קודם כל, צריך להבין שבמדינת ישראל נוצר איזשהו סטטוס קוו. אוקיי. Okay. שהחילונים מטפלים בכלכלה ובמשפט, הדתיים לאומיים בארץ ישראל גבוהות, והחרדים מטפלים כאילו בלימוד תורה. אז קודם כל, אף אחד לא חילק את זה. זאת אומרת, לא הייתה איזושהי אה, ישיבה כללית וכולנו סביב השולחן והחלטנו שזה המשימות הלאומיות של מדינת ישראל. זה באוויר. זה באוויר, וכל אחד מושך לכיוון שלו. עכשיו, זה הצדקה פנימית. זה לא הצדקה חיצונית. כי אם אנחנו ניקח את החבר'ה שבאמת יושבים ולומדים, אנחנו, אנחנו מכירים את ההתפלגות הסטטיסטית כמו בכל דבר, כמו בכל תחום, בכל דבר בעולם. יש לך 30% בצד הזה, 30% בצד השני, באמצע זה תקופת הביניים, זה הגאוס הרגיל. לכן אני אומר, אני מקבל את מה שהוא אומר ברמת העיקרון, שצריך ללמודי תורה, אבל בוא לא נשכח. צריך חיל תורה? אין שום בעיה. אבל צריך גם חיל... צערים, צריך חיל שריון וחיל האוויר ובכל מקום צריך שיהיה גם חרדים. למה? למה אתה רוצה להגיד לא, לא, לא? שהם יעשו את הצבא ואני אעשה את התורה. איפה זה כתוב? אין דבר כזה. כן. בואו ננסה גם להראות עוד עניין שכבוד הרב אמר. דתי לאומי שהיא יהודית לא. מקור היתוך לעזיבת הדת ולמצאי דור המייסדים של מדינת ישראל, כמו בן גוריון וחבריו. דבר נוסף שיש לתת עליו את הדעת הצבא כיום, בהנחיה מכוונת של ראשי הצבא, משמש כור היתוך לעזיבת הדת, ויעידו על כך אין ספור אחינו מהמגזר הדתי-לאומי שהתפקרו שם. לפי מחקר שנערך, מתוך כל אלף בוגרים של המגזר הדתי הלאומי, בין 210 ל-510 עוזבים את הערכים שגדלו עליהם, פורקים את הדת מעליהם, תלוי היכן התחנכו, אבל אלה המספרים. אז נכון שלא הכל בצבא, אבל כולם מודים שיש לצבא, עם האווירה חלק נכבד בתהליך הזה. רק אתמול הכריז ראש אכ"א על קרן תמיכה מיוחדת בחיילים שעזבו את הדת. למה אין קרן תמיכה לחיילים שחזרו לדת, שגדלו בבית לא דתי והתחזקו בצבא? אני, קודם כל אנחנו מבינים מה הצבא עושה ומה זה התהליך על הישראליזציה שעברו הקבוצה הדתית לאומית, ודיברנו על זה שכמעט 50% אחוז במספרים עוזבים ועוברים. צריך לבנות מערכות וכל מיני דברים. לכן אני אומר, אי אפשר לעשות את זה מבחוץ, תעשה את זה מבפנים, בואו נבנה. מערכים, בואו נבנה תאים חרדיים בכל מקום, בואו נחשוב איך כן, ויש הרבה אפשרויות. תחשוב על אופציה, סתם דוגמה, משה, שיש ישיבה שלמה שמחזיקה קו. יש קו דיווח X לקו דיווח Y, הם יושבים כל היום בישיבה 500 חבר'ה גדוד שלם, ויוצאים למשימות. איפה הבעיה? עם כל האכשרים וכל ההגבלות. יש ישיבות הסדר, יש יש... אנחנו רוצים פשוט לבנות עמוד שדרה ערכי בשביל שלא יעזבו את הדת, זה מצד אחד החרדי. מצד שני... הצבא צריך להתאים ולבנות את המסגרות האלה, ולא לייצר לא לי פה זה. לחנך מחדש, כי אנחנו לא נסיים עם זה. עכשיו, אם בחור מסוים יחליט שבגיל 18 לא בא לו, זה עניין פרטי שלו. זה בחירה לא. אישית שלו. בדיוק, אבל המסגרת כמסגרת צריכה לאפשר להישאר עם הזהות החרדית שלך. אתה תעשה את המשימה, כי יש פה משימות, יש פה צריך צבא גדול וחכם, ואנחנו חייבים להיות חלק, ואנחנו מבינים מי האויבים סביבנו, אבל הצבא יאפשר לך לשמור על הזהות שלך. לכבד את... כן, לכבוד את השונות, בוודאי. הצבא עשה את ההתאמות האלה. אנחנו רואים שהצבא מסוגל, אמרנו את זה קודם. הצבא עשה התאמות מאז פסק דין מילר, עשה התאמות לנשים, וטוב שכך. נכון. אז אם הצבא יודע לעשות את זה לנשים, מה הבעיה לעשות את זה לחרדים? לגמרי. זה רק עניין של רצון. לגמרי, לגמרי. בוא ניגע בדברים שאליהו יוסיאן, כן, שהוא כרגע, אתה יודע, האדם החם, שמדבר על הרבה מאוד מהנושאים מה האלה, כן, ושווה באמת לשמוע מה יש לו להגיד ולשמוע את התגובה שלך, אני רוצה לשאול אותך, אלי, הסיפור הזה של חוק הגיוס כאן, באיראן אגב, להבדיל, כן, אלף אלפי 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 בלי אלפי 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 אי אפשר אלפי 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 ארבע, הוא לא יכול לעבוד בעבודות ממשלתיות, יהיה מה שיהיה, הכל נעול. נעול הכל. אני להבדיל אומר את זה שוב, אנחנו בישראל, להבדיל אלף אלפי הבדלות, אומר ראש השב"כ לשעבר נדב ארגמן, מי שלא יתגייס לא יוכל לממש את בחירתו בקלפי. זה בו... דבר שלא יקרה, אבל זה... אבל <אף> מעניין לשמוע את זה, אתה... איך אתה מסתכל על זה? כל <אף> כלומר, אנחנו במדינת ב... ישראל, <אף> ואליהו יוסיאן, יש לו היסטוריה עם פרס, והוא קיבל פרס אמ"ן, יש לו הרבה זכויות במדינת ישראל, אנחנו מכבדים אותו. בסדר, בוא, אנחנו לא צריכים לש מקורות מאיראן, איראן זו המדינה הכי רדיקלית בעניין הזה. אנחנו כן צריכים לחשוב איך אנחנו מתגמלים את מי שכן משרת. זו המטרה. תחשוב שאם אתה מתעדף כלכלית, במחיר למשתכן, בדירות, הרי הציבור החרדי מתחתן צעיר, רוכש דירות, אחוז, אחוז המחזיקי הדירות במדינת ישראל אצל חרדים גבוה מהציבור הכלל, לדעתי אם אני לא טועה זה 78 מול 76 אחוז מחזיקים בדירה. ביחס, בהשוואה בין הציבורים. אז תחשוב על זה שהציבור החרדי יבין שהוא לא יכול להתכנס רק יוצא צבא לצורך העניין, או משרתים בפועל, משרתי מילואים בפועל, יש להם העדפה, הטבות כלכליות. ברגע שזה יהיה משתלם, זה הדרך, הדרך היא לא לכפות ולא להסית בכוח. עברנו את התקופה הזאת, אנחנו, הה... ההשראה שלנו זה לא איראן. המטרה שלנו היא לתעדף אנשים שמשתמשים... חולקים את המאמץ הלאומי, ואם המאמץ הלאומי הוא ביטחון, אז כל משתתף, כל מי שמשתתף בו, יש לו יותר זכויות. מה יותר פשוט? הנחה בארנונה, הנחה... זה, זה צריך להיות התהליך. כל מי שתרם מעצמו, המדינה יודעת להוקיר לו טובה. בקרקעות, במכרזים, במשרדי ממשלה, בהרבה מאוד תחומים. אז זהו. זה, אבל אני הראתי קודם כל את מה שאמרת עכשיו לצופים עצמם, אבל תראה, זה הבעיה, אני חושב, שיש תמריץ מאוד גדול למשתמטים להשתמט, בעוד למתגייס. בסופו של דבר יש תחושה, לדעתי, כשהוא יוצא, שאין רווח מהסיפור הזה. כלומר, כל הזמן הם מנסים לצייר את זה, נתניהו כבר, נראה לי, מ-2008, ניסה לצייר את זה שחיילים ששירתו בצבא יקבלו נגיד סתם תמלוגים כאלה ואחרים בנגב ובגליל, כן? כן. לא קרו. לא קרו. בסדר, אחרי המלחמה, תראה, אחרי... גם זה לא נראה לי קרה אחרי המלחמה. אז תראה, בואו ניקח קצת פרספקטיבה. לפני המלחמה היינו 50 שנה אחרי יום כיפור. קרה פה שתי תופעות, אם מסתכלים ככה בפרספקטיבה של 50 שנה, קרו פה שתי תופעות מדהימות, מדהימות. תראה, yeah. קראנו פה שתי תנועות. אחת, זה שלום עכשיו. תהליך השלום. באיזשהו מקום קרס לתוך עצמו. עזוב, אחי, באמת ניסיינו. חשבנו שהוויכוח על שטח. ניסיינו, נתנו. כנראה הם רוצים להחליף אותנו. The river to the sea, נכון? מנהר... Palestine will be free. נו, זהו, אנחנו, הם לא רוצים אותנו פה. אבל זה קרס לתוך עצמו. מנגד, היה קבוצה אחרת שאמרה, הפתרון הוא התיישבות, ג כנראה זה, זה הקבוצה הפורחת על הגבעות ביהודה ושומרון. עכשיו, אסור לשגות באשליות. אסור לצעוק לילה הפסדתם, האמת אצלנו, ואסור להגיד, אתם רואים, זה הפתרון. הפתרון הוא, בפרספקטיבה של 50 שנה, יש פה, צריך להכיר איפה רוב עם ישראל. רוב עם ישראל נמצא על קו החוף. צריך לדעת שהוא רק צומח. אנחנו נשלש את האוכלוסייה שלנו בטווח של, שנים הקרובות. צריך לבנות תשתיות, המדינה הזאת תשתנה מקצה לקצה. צריך להתמודד עם זה. בוודאי. ובכוח זה לא ילך. לכן אתה אומר, מה נתניהו ומה הוא אמר? לא, אני אומר, בוא נתעדף, יש לנו משימות לאומיות? בוא נתעדף את מי שמשרת את המשימות הלאומיות. ככל שחרדים יותר יהיו שותפים בזכות של, של שירות צבאי, י יתוגמלו בדיוק כמו כל אזרח אחר. בחור יקבל שטח בנגב או בגליל, לצורך יום, בואו תבנה יישוב חרדי של יוצאי צבא חרדים בנגב או בגליל. זה העדפות לאומיות, אתה הרי אתה יודע שכבר uh, uh, בגליל יותר מ-50% הם לא יהודים. אז הגיע הזמן, יש, יש משימות למדינת ישראל, והסיבה היא שאנחנו לא, בוא, אנחנו לא מטפלים בבעיות לאומיות אמיתיות במערכת המשפט. זה נראה לך הגיוני שבלקבל פסק דין צריך שלוש שנים? לא. אז הגיע הזמן, זו בעיה אמיתית. אז על מה מתווכחים? מי ישלוט בבית המשפט העליון. זה חשוב! זה קריטי, זה קריטי לכל אחד שהוא נמצא בקצוות של המחנה. אבל מרכז הכובד של מדינת ישראל, של החברה האזרחית, קרס. אם בשנות ה-80-90, היה פה 40 מנדטים, בשמאל וימין, זאת אומרת 80-90 מנדטים, החזיקו, היה קצת יותר ימין, קצת יותר שמאל. תסתכל על בשנות ה-80, שנות ה-70, היה פה מפלגת העבודה הגדולה, מפלגת הליכוד הגדולה, היה קצת דתיים, קצת השומר הצעיר, קצת חרדים, קצת זה. מה קצת... קרה לנו היום? קרסנו פנימה. ואז היא רק, רק פוליטיקת הזהויות חוגגת עלינו, רק הקצוות הם אלה שמנהלים אותנו. ואחרי 7 באוקטובר, אי אפשר לחזור לשם. תראה, בשנה האחרונה, אתה זוכר מה היה הסמל של המחאה? דמוקרטיה, כל דמוקרטיה, הדברים האלה. מי... דמוקרטיה, מה היה הסמל? הדגל. את הדגל, הכחול-לבן שלנו, אוקיי. גם השמאל בקפלן, וגם הימין בקפלן בירושלים, אז רק קפלן בירושלים, כולם הסתובבו עם הדגל. אחרי 7 באוקטובר, הסמל זה היהודי. היה Mm -hmm. היו, אנ... זה בדיוק הסיפור, לא רוצים אותנו פה. הם באו לבארי, ועשיתי סיור בבארי, והייתי בעוטף, זה פשוט מזעזע מה שהלך שם. הם, הם לקחו את כל מי ששמעו, אין לנו מקום עלי אדמות. אז אם מאיימים על הקיום שלנו, הגיע הזמן, ואנחנו מבינים שזה הסיטואציה, וזו המלחמה הכי צודקת, ו... וזו הסיבה שההתנדבות אליה היא מעבר לכל ספק. אנשים כולם, למה? כי יש אמונה בצדקת הדרך, כול... כולם יודעים על מה נלחמים. אז הגיע הזמן שגם כל הציבור בכללותו, כולל הציבור החרדי, יהיה חלק מהמאמץ הזה. בואו נמשיך להגיב גם לדבריו של יוסיאן כאן. המגזר החרדי צריך להתגייס. אלה שלא לומדים תורה, כן. אבל האיך שלו הוא הרבה יותר חשוב מהכן שלי. למה אני מתכוון? כי המחנה שדורש בגורף לגייס את החרדים זה תירוץ. לדעתי הוא לא מבין את גודל האירוע. למה אני מתכוון? היום הם ברחוב, צועקים על הדתה. עכשיו לבוא לשאול אותם האם הם מאמינים בחוק גיוס חובה לחרדים, כולם יבואו יגידו שוויון כן. אני מעלה תרחיש. תגידו האם הם יסכימו לתרחיש הזה בעוד עשר שנים. על פי נתונים, שיעור הפריון של חרדים היום, זה לא מוליד, אל תתפסו אותי בעציריות, הוא בערך 6%. החילוני ליברל שהם צועקים הדתה, זה עומד על 1.8 בערך 2. זאת אומרת עבור כל חילוני ליברל שנכנס לצה"ל, כמה נכנס חרדי? שש. שפי שלוש יותר. 3. זה אחד. שתיים, גיל הנישואים של אותו חילוני ליברל שהיום צועק באמצע כביש, והבנים זה 27-8. בנים חרדים הם 22. החילוני ליברל שמתחתן ילד הראשון של חרדי הוא בכיתה א'. עכשיו, תטבלן את שניהם, שים אותם בעוד שלושים שנה, עוד עשרים שנה, צה"ל יהיה חרדי. לאורך המסלול הזה שלושים שנה, עד שצה"ל יהיה חרדי שם, החרדים האלה נכנסים לצה"ל. הם לא עזים, לא כבשים, מביאים השקפת עולם. צריך לתת להם גלעד כושר דגם שלהם, הפרדת מקלוגולים דגם שלהם, הפרדת חדרים דגם. כן, מבגל. דיברנו על זה, כן, אבל... לגמרי, תראה, זה מאוד מאוד פשוט, אני מסכים עם, כמעט עם רוב הדברים שלו. אמרנו את זה כבר בהתחלה, הקבוצה הכי צומחת במדינת ישראל זה חרדים. היא מכפילה את עצמה כל 19 שנה. כן. ולכן אין ברירה, אנחנו נהיה שם, רק מה? לא לעשות טעויות. הבנתי. כן, לא לעשות טעויות, אתה אומר. אבל תראה, יש פה סוגיה, והסוגיה הז אני חושב שהיא אולי הכי חשובה או מבין החשובות בתפיסה הכוללנית שלנו. אתה יודע, כשאנחנו מדברים נגיד סתם על נשים, זאת אומרת, אנחנו מדברים עכשיו על המהפכה הפמיניסטית הזאת שהייתה, כן? היה להן נגיד סתם נשים שהן הסתכלו עליהן כמודל לחיקוי אידיאל כלשהו, כן? ופה אנחנו רואים איזושהי דיסוציאציה בעניין של האידיאל, נגיד חופשי כיפה, אנחנו מדברים אפילו על הדתיים, על הכיפה הסרוגה הזאת, אנחנו אפילו מגיעים לחרדים. כלומר, אנחנו נדבר עכשיו על נתונים, איזה רמטכ"ל היה, נגיד, כיפה סרוגה, תזכיר לי. <אח> לא היה. לא היה רמטכ"ל, כיפה סרוגה. ולא היה אפילו נראה לי אלוף, כן? <אח> אז, אז... <אח> <אח> לא, לא יש, יש את uh, תת-אלוף אינטר, ויש את... לא, יש את תת-אלוף, כן, אבל אנחנו מדברים על הדרגים הממש בכירים. הם בודדים לגמרי, ויוסיאן ממש מדבר. אתה מכיר את הסיפור הזה, אחת המכינות, אחת המכינות שספגה הכי הרבה אבדות, זה מכינת עלי. הרב אליהו סדן והרב לוינשטיין, זה מכינת הדגל של הציבור הדתי-לאומי. כן. וכששואלים אותו, אני שמעתי ראיון איתו, שואלים אותו, ואני חושב שהוא צודק, ולכן אני חוזר על זה, שואלים אותו, הנה, לא היה רמטכ"ל, זה בדיוק מה שאתה שואל, ולא מגיעים לתקעת האלוף, ברור שיש תקרות זכוכית, גם לחרדים יש תקרות זכוכית, אבל יש לך מד יש לך מקום אחר שאתה יכול לממש את האידיאל שלך? אנחנו פה הגשמת חזון הנביאים בשפה הדתית. אז בסדר, אז מישהו שם לך תקרה. ייקח עוד אור, עוד שתיים. עם ישראל לא מפחד מדרך ארוכה. אומר לך במפורש, אני אומר לך, הדמוגרפיה אומרת את זה. אנחנו פה בסוף נהיה הרוב. ולכן צריך להכיר את זה, מדינת ישראל תשתנה מקצה לקצה. עכשיו צריך לבנות תוכניות איך עושים את זה נכון. איך עושים את זה בהדרגה. איך עושים... ולא, שוב פעם, ללכת לקצוות, תגידו לו, אלופים ותתי אלופים, זה רק ממגזר מסוים. רק בלי כיפה, ורק כך ורק כך, וחוסמים את דרכם של... לא, אנחנו צריכים להיות מקצוענים לפני הכל. אם מישהו יודע להביא את המקצוע הצבאי למקסימום, הוא זה שצריך להתקדם. הזהות שלו, אדרבה, זה האושר שלנו. עד לפני שמצאנו פה גז, זו הייתה השיחה שלנו. מה היה לנו פה? אין לנו פה שום דבר בחבל ארץ הזה, חוץ מהמשאב האנושי, שזה הדבר המדהים של מדינת ישראל. זה העם היהודי שממציא לנו פטנטים, נכון? נכון. כמאמר הפלגם. כן, עוד לפני, לפני הסטארט-אפ ניידי דיברנו על זה שהם ממציא פטנטים, העם היהודי, העם הספר, זה העון האנושי, זה הדבר. ואת הדבר הזה אסור שהוא ייסחף. נסחפנו לקצוות, הגענו, ביקשנו הכרעות, שיחקנו בכוח, הגיע הזמן שנדבר שפה אחרת. אז פה אני חושב שאתם לוקחים חלק מזה, כן? כי אנחנו נדבר עכשיו על מה שאתם עושים בתכלס, כן? התכלס סדיר. בואו ננסה עכשיו להציג את זה אפילו על הכוסף. תראי מה זה לא. עוד מעט? שים את הלוגו. כן, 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 אני אראה את האותר ממש. כן, את הדף נחיתה. הנה, בואו ניכנס לזה. לא, לא מותר קוראים לא, זה לא זה, זה לא זה, רגע. תכלס בחטא. כן, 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 רשמתי. תכלס. הנה, זה זה. נכון? לא. לא. תכלס, תוכנית חרדים לסדר. בוא נראה. הנה, תכלס סדיר, כן. בוא נראה בוא נראה את זה. הנה, אוקיי, אוקיי הנה. הנה, הנה, הנה. עצמו. <laughs> אני, אני רוצה שנעבור על זה, כלומר כי... זה משהו שאתה לוקח בו חלק, כן? אז בסופו כן. של דבר. אז... אז, אז הצורה שאנחנו החלטנו להתמקד בה בתכלס, שזה בראשי תיבות תכלס, תף, תוכנית חרדים לסדיר, שהיא הברקה של הקופי רייטר, ותשים לב, כל דבר פה מחושב, כי לא שמנו פה בחור ולא ישיבה ולא כובע, אלא בחור בשנות הנעורים, איזה אריה עם הרבה מרץ, שלא מצליח לממש את עצמו. אנחנו עובדים דרך הרשתות החברתיות, רבה... אנחנו עובדים מלמטה. אנחנו לא מבקשים את הסכמת הרבנים, אבל יש לנו רבנים שלנו שמלווים את כל התוכנית. איך בנויה התוכנית? אנחנו עובדים דרך רשתות חברתיות, דפי נחיתה, בחור שם לנו ליד, מגיעים הלידים למערכת שלנו, אנחנו פונים, החבר'ה באים לרעיון אישי, נקרא ליווי פרט. רואים, קודם כל, הוא לא מבין מה זה צבא, הוא לא יודע לאן הוא רוצה, הוא מתעניין, מה אתם, איך אתם, כמה אתם, מה אני יכול לעשות, מה הכישורים שלו, לפני בכלל שהוא מגיע למיטב, לפני שהוא מגיע למינהלת, לאיזה חרדים. אנחנו, קודם כל, מאתרים אותו, מבינים מה הצרכים שלו, אבל יש גם הרבה בעיות. עכשיו, יש בחור שכבר סידר לעצמו פטור, אמר לצבא, אני קצת לא עבד על המערכת, כמו שנקרא, אנחנו יודעים איך זה עובד. עכשיו הוא רוצה להתגייס, אבל במערכת הוא בפטור. בקיצור, הרבה מאוד ביורוקרטיה, שתיים, הרבה מאוד הכשרות. זאת אומרת, אחרי שהוא כבר החליט, אנחנו אה, מחש... עובדים איתם גם מנטלית, גם הכנה לכושר קרבי, גם ליווי פרטני מול המשפחה. האמא דואגת, מה זה הצבא? לאן, מה הוא יעשה שם? מה, הוא יחזור מישהו אחר? כמה זה חרדים שם? אז אנחנו, צוות, אני וצוות אה, התוכנית, קודם כל מסבירים להורים, מס... באים ליום חשיפה, לימי שיא. היה לנו לא מזמן, אני אשלח לך תוכן. ימי שיא שהגיע, אתה אלוף וינטר ויושב ראש כוח אדם, ישי טייב. הוא תת-אלוף. הרבה מאוד, חבר'ה, אנחנו בתוכנית יעדים ומדדים מול זרוע היבשה ועיריית ירושלים, זה הפיילוט של התוכנית הזאתי. ואני אומר, בואו נעשה 100 תוכניות כאלה לצבא, לא כל החוכמה אצלנו. זו תוכנית אחת ספציפית, שאומרת, בואו נמלא, וכבר ראינו במחזור גיוס האחרון הצלחה מדהימה, בחץ בצנחנים, תומר בגבעתי ונצח יהודה, שזה הגדודים החרדיים, מסגרות החרדיות שמתאימות. וכל אחד למסגרת המתאימה שלו. אז הם עוברים את ההכשרה אצלנו, מכינים אותם לגיבוש צנחנים, לגיבוש של uh, תומר, לגיבוש גבעתי, ואחר כך מגיע מועד גיוס, יש 300 מועדי גיוס בשנה, ואחר כך תקופת ההכשרה. יש רבנים שלנו שנמצאים בגדודים, שמלווים את הבחור, שמזכירים לו את הבית, הוא מכיר את ה... ואנחנו מכירים גם, יש להם מ"פ, יש חניכים ש... שבמשך השנים חרדים שצמחו בתוך הגדוד, שעובדים איתנו, וזה בדיוק המשמעות, לתת לבחור שאין לו עורף, אין לו אבא, מישהו, דוד ששירת, יש לו אנשים וקבוצה אזרחיים, זאת אומרת, החברה האזרחית, שמלווה אותם חרדים, חרדים לגמרי, כולם, אני אשתף אותך, תבוא אלינו לסיור בבאח צנחנים. בטח. באהבה גדולה, יש לנו סיור כזה או ואתה תראה את החבר'ה שלנו, חבר'ה חיילים שעוברים גיבוש, עוברים את ה... אחר כך טירונות צנחנים, אחר כך הם עוברים לגדודים, בשלב שהם עוברים לגדודים גם כן, יש לנו רביינים שמלווים אותם כל התקופה הזאת, וההצלחה של התוכנית שלנו תימדד בזה שמי שנכנס חרדי, יוכל לצאת בזהותו החרדית. זה הדבר המשמעותי שאנחנו רוצים לה... להוכיח. גם לנו כחרדים, וגם לצבא ולרשויות האחרות. אז קודם כל זה נשמע לי מצוין. כן, ו... אני אשמח, א' כל הרבה, מועים, ככל שרואים אותנו, כמה שיותר אנשים שירצו להיות שותפים למערך הזה ולתמוך בנו, לא, לא מסובך להגיע אלינו. וזה מאוד מאוד חשוב, כי ברגע שיראו חרדי, ורואים, אני אומר לצערנו, נפלו מגדוד צנחנים, בדוץ האחרון, מה שאתה יודע, יש כבר חמישה חללים, את יום הזיכרון האחרון, לפני האסון הזה, עשינו, ציינו שני, שני חרדים, צנחנים, שנפלו, אחד בדרכו לכותל, אחד ב, ב, בשביל אוקטובר, שנפל, חרדי, חרדי. זה עדיין מעט, זה עדיין, אבל זו ברית הגורל שלנו. הנה, אנחנו פה. אנחנו חלק מהדבר הזה. וזה קורה ומתהווה, ובגדוד הכי טוב בצה"ל, סיירת מטכ"ל זה מצנחנים, אתה יודע. Mm -hmm. אז אנחנו שואפים הכי רחוק שאפשר, לא מעגלים פינות. עכשיו, לא כולם יכולים להיות לוחמים. וזה בסדר. וזה בסדר. אבל זה, זה האידיאל טיפוס, אנחנו רוצים לייצר תוכנית סדיר. לא קומבינה, לא אחד שיבוא לעשות סיבוב על הצבא ויצא למקצוע ויעשה סיבוב, לא. אנחנו רוצים להיות חלק מהחברה הישראלית. בדיוק, איך? בזהות שלנו, ולשמור על הזהות החרדית שלנו, וזה המשמעות שלנו בתכלס, וככה אנחנו עובדים. קודם כל, אתם מוזמנים לבוא ולצפות בזה, כן. כן, תעשו מה... גוגל, תרשמו תוכנית חרדים לסדיר, אתם רואים את הלוגו, אתם רואים את זה. ומי שירצה לקחת חלק, ברוכים הבאים, אנחנו מחפשים שותפים. לגמרי. אז פה בואו ננסה להתמקד באמת לקראת סיום בעניין הזה, כן? אנחנו מנסים לפתור את העובדה הזאת שאנחנו הולכים אל העתיד, אחרי השביעי באוקטובר, ואנחנו צריכים למצוא מכנה משותף, ולא פילוג. בסופו של דבר, אני חושב שהפוליטיקאים עוזרים לפילוג יותר מאשר לאיחוד. ככה אני רואה את זה, זאת דעתי אישית. אז אנחנו כאזרחים צריכים לעשות את המקסימום שלנו בשביל ההחלטה. מה אנחנו כציבור צריכים לעשות, או יותר נכון, לאן אנחנו צריכים לשאוף עם אותם חרדים בסופו של דבר? כי כן, אנחנו מדברים באופן הכללי, כן? מה הדמות הזאת? נניח אתה אמרת עכשיו החרדי שיצא מהצבא, הוא יהיה גם חרדי, מה הדמות האידיאלית? מי הוא אמור להיות? איך הוא אמור להיראות? מה הוא אמור לעשות? כלומר, איזה אידיאל? כי זה מה שאנחנו צריכים פרוטוטייפ כלשהו כן. לכוון אליו, לדעתך. שזה היסע מאוד גדול, כן, אבל... נכון, נכון. בענווה נעשה את זה נעשה את זה בענווה ובתהליכיות. תראה, אני מעולם לא חשבתי להתגייס עד שהיה לי צורך. אני אומר את הסיפור האישי שלי, לעולם לא חשבתי להתגייס עד שהיה לי צורך. ושהיה לי צורך, תראה, היום אני כבר מה-230 ולא יודע, חמש ימים כבר במילואים, ועד סוף המלחמה סגרתי את המשרד עורכי הדין שלי, התעסק בדיני מישהו, סגרתי פשוט מה שאני, דיונים שאני יכול לדחות, מה שאני יכול לעשות, כי זה הדבר שנותן לי עוצמה. עכשיו, אני, ברגע שהדבר נותן לך משמעות, אז על כל דבר אתה תתגבר, כי יש לך את הלמה. אני אומר, אנחנו צריכים לייצר ערך משמעותי וגדול. בדרך כלל זה לוחמים, בדרך כלל זה תפקידים משמעותיים, זה לא משנה איפה, יכול להיות באמ"ן, זה יכול להיות בהרבה מאוד מסגרות. אני אומר, ביום שאנחנו, יהיה לנו טייס חרדי, קצין בסיירת, מטכ"ל חרדי, פתרת את הבעיה, כי פתאום אתה רואה שאפשר להיות חרדי ואפשר להיות קצין, ואפשר להיות בתפקיד משמעותי. זה בדיוק השאיפה שלנו. אתה שואל למה אנחנו שואפים לתהליך חינוכי ארוך ובענווה. שייצר לנו בחור חרדי עם עמוד שדרה, שיבין שיש פה עם ישראל, שאם הוא לא מגן עליו, או לא אה, מגן עליו בלימוד התורה, הוא מגן עליו בש, בשדה הקרב. וזה ערך עליון, זה ערך עליון משמעותי מאוד. תראה, אה, אמרתי לך, לי יש שישה ילדים, שניים מהם, אה, שתי בנים. אחד בחור ישיבה, יושב כל היום ולומד. וגאוותי על כך. והשני התגייס כלוחם בתומר. וגם אהבתך על כך נראה לי. ברור, מה נראה לך, שאני יכול לבחור בין אחד הילדים? לכן העולם נהיה יותר מורכב. בואו נפסיק לחשוב בצורה פשטנית. אנחנו הרבה יותר, מבוגר, הרבה יותר מורכבים מאשר מה שאנחנו חושבים. וכשרואים חרדי צריך להבין, זה לא בלוק אחד, דיברנו על זה. וצריך להבין שיש הרבה מאוד רצון של חרדים להשתלב בצורה כזאת או אחרת, ומפחדים במקביל לאבד את הזהות שלהם. ואם אנחנו נסתכל על הדבר הזה כדבר מורכב, ואם אנחנו נראה בחברה האזרחית בכל מקום אה, חרדי, כדבר טריוויאלי, בכל משרד ממשלה, בכל צומת בחיים האזרחיים, אז, אז, אז לא נתפלא, נגיד, או, זה חרדי, זה שונה, זה... לא. הוא חלק מהנוף, כמו שדתינו מחדר מהנוף. זה שם חרדים חלק מהנוף, כי אנחנו פה בשביל להישאר. אנחנו לא חושבים שיש לנו אלטרנטיבה, כמו שאמר מי שאמר. אבל איך אתם מחפשים, נגיד, אנחנו דיברנו על דמותה האידיאלית, אבל נגיד עכשיו יש את האנשים, נגיד החרדים האלה שהם יוצאים. דיברנו על המדרגות של הישיבות, כן, והם מנסים למצוא את הפטור בכוח. איך מנסים לגשת לעניין הזה ולמצוא אז אותם? אז תראה, תמיד יהיו אנשים שירצו, איך אומרים, אופורטוניסטים, שיעשו סוס סיבוב, נכון, אבל הם לא המרכז הכובד. העניין הוא שבציבור שבצ... החרדי, להתגייס זה לא חלק מהמשחק. המטרה שלנו כחרדים משתלבים זה להגיד שהשירות הוא לכתחילה, הוא לא בדיעבד, זה לא רק מי שלא מסתדר, זה... מי שלא לומד, אז קדימה, זה הזכות שלו להיות שותף. הזכות שלו לשרת. אז אני אומר, תמיד יהיו כאלה שירכבו על הגל. אבל אני אומר במקביל, בואו נייצר קונצנזוס. על מה, על מה אנחנו אומרים, טוב, אלה שלומדים, באמת, בואו נשים את מחוץ לסיפור. אלה שלא לומדים, בואו נתחיל לעשות תהליכים מיידיים, לגייס אותם. כל השאר, בואו נבנה תוכניות. בואו נדבר על, על הטוב המשותף שלנו, בואו נדבר על המרכז הכובד שלנו. מה שלצערנו לא קרה. אבל פה זה, זה מגיע לשיח של לכבד. נניח אתה עכשיו מצליח באמת, וזה מפתיע וזה מעניין, אה, למצוא את עצמך בצבא. אתה... השאלה היא, האם אתה ספציפית מתערבב עם החילונים סתם? בוודאי. לא? אז זהו, אז... אז ש... אתה יודע למה? כי okay. יש לי תפקיד מאוד מאוד משמעותי. אני אה, מלווה את המשפחות, מלו... מזהה את החללים, אני מ-7 לאוקטובר בפתולוגיה של סורוקה. מה שאנחנו, ש... כמויות החללים והזה ששלחנו לסורוקה, זה פשוט מטורף. אה, משפח... אתמול, אתמול נפל חלל אה, חרדי. שנפטר בבית על מין סורוקה, היה צריך לזהות אותו, היה צריך לטפל בגוף בגופ... עבודת קודש. ו... וגאוותי על כך. היה <glove> <glove> יותר מזה, ברגע שאתה משמעותי במקום שאתה נמצא שם, אז אין שום סיבה. הבעיה מתחילה בזה שאתה דוחקים אותך ואין לך שום תפקיד, לך שום תפקיד וכמו שהוא סיפר, אני, יש לי עשרה בני דודים, כולם ג'ובניקים. אבל ברגע שיהיה להם תפקיד שהם יהיו חלק משמעותי, בתפקיד שהם עושים, לא משנה באיזה מסגרת. אבל הכוונה היא שאני מנסה להבין, משה, את העניין הזה של ההתערבבות, כי בסופו של דבר, אתה, נגיד סתם דוגמה לבן אדם ששומר על האורח החיים החרדי, לצד העובדה שאתה כן מתחכך עם הישראליזציה, בוודאי. החילונים והכול. אז הדוגמה שלך היא דוגמה מעניינת, ואני אשמח שתשקף לי אותה, אם כי איך אתה עשית את זה, ואם כי איך אז הנה, אני, אני אתחיל בסיפור. את ליל הסדר האחרון, אני לקחתי את משפחתי לבית, לבית, לבית החולים סורוקה. בדרך כלל פה חג הפסח, אנשים מארחים, מתארחים, מתכננים איפה להיות. אני אמרתי לה, היה לנו 120 חיילים ובני משפחות, ואמרתי להם, תקשיבו, אף אחד לא תכנן פה להיות עם אף אחד בשולחן הזה. אבל בסוף בסוף יצאנו, ב-11 וחצי בלילה, כשהאור קבע, קראנו מילה מילה בהגדה, והם לא היו חרדים. לא, היה שם דתי, דתיים, קצת משפחות מסורתיות, היה איזו משפחה אחת דתית וכולי. מה שאני בא לומר, כולנו חשנו את התחושה הזאת אחרי 7, 8 דוקטובר בחודשיים הראשונים, את הביחד הזה. אני חש אותו מתחילת המלחמה. אני אומר לחבר'ה הצעירים, בואו, לבית החולים, בואו תראו את גזירת הגורל של כולנו, את העוצמה של המשפחות. ברגע שאתה שמה, משהו משמעותי. אז מי לא רוצה להיות משמעותי בחיים שלו? לגמרי. אז אני מוכן לשלם כל מחיר שיש, אז אני אסגור את משרד עורכי הדין שלי, אז אני אביא את המשפחה שלי לבית הר... בליל הסדר. בוא, יש לי ילדים ונכדים, יש לי בית מספיק יפה בשביל ה... אבל זה ערך, זה בדיוק הנקודה. אנחנו צריכים לייצר עמוד שדרה ערכי, משמעותי לחרדים, לא רק מהפחד שלו שהוא יתחלן, מהעוצמה שהוא יכול לתרום לחברה הישראלית. תחשוב איזה... כמה חסד יש בחברה החרדית, מעל <אז> הממוצע. כן. מה, למה לא להביא את הערכים האלה לחברה ה למה? יש לנו הרבה מה לתרום. ללא ספק. אז הגיע הזמן שנהיה במרחב הכללי, לא רק בקבוצה. אז משה, לפני שאני אשאל את השאלה האחרונה, כן? אני רוצה להבין עם מה אני יוצא מהשיחה הזאת ופה תוסיף לי אם אני מחסיר איזה שהם דברים, כן? אנחנו יוצאים מנקודת הנחה כזאת שיש הרבה מאוד פלגים שונים בעצם לציבור החרדי. כאלה שהם משכנעים יותר, משכנעים פחות, אוקיי. בואו נתחיל לעבוד עם כאלה שאפשרי לשכנע. בסדר? כן? וכאלה שהם משתלבים כבר בשוק העבודה וכל מיני כאלה, נגמle. כל הדברים האלה אפשרי לעשות את זה. נגמle. אנחנו צריכים לדאוג לכך שהחרדי עצמו יצא מהצבא, לא מתערבב, אלא שומר התרבות שלו שומר עצמו. שומר את הזהות שלו. הזהות שלו, כן? אנחנו מתעדפים מערכות כאלה, ש... מערכות חינוך ומסגרות. מתעדפים כלכלית בכל דרך אחר, אפשרית אחרי כי זה מאמץ לאומי, זה לא מאמץ פרטי שלי ושלך. כי הרי כל העוגה תגדל ברגע שהקבוצות יותר ויותר גדולות לגמרי. של חרדים, הכלכלה תגדל, הרבה מערכות יצמחו מהדבר הזה. אז אם זה מאמץ לאומי, אז בואו נשקיע בזה. אוקיי. Okay. עכשיו יש את האלמנט של החינוך, מוסד החינוך, נכון. וכן שלאט לאט אנחנו צריכים להטמיע אולי נכון. אלמנט ישראלי. לפרק חסמים, לפרק כן. חסמים, להצמיח את הממ"חים, להצמיח את הממלכתי-חרדי, להצמיח ישיבות תיכוניות חרדיות. תשמע, היום להחזיק ילד, הבן שלי עמד בישיבה תיכונית חרדית, זה עלות מטורפת, זה 3,500 שקל לחודש. לא מעט. זה לא מעט, אז מי יכול להרשות לעצמו? לא הרבה. עכשיו שבחור צעיר במקביל שלו, תיכון זה בחינם, חוק חינוך חובה. נכון. זאת, זאת אומרת שאנחנו חסרי תשתיות. יש חסם. יש חסם, ולכן צריך לפרק חסמים ולתעדף, בגלל שזה מאמץ לאומי, לא רק אותנו, כל אחד שרוצה להשקיע בעתיד של הילדים שלו, אני לא אומר שצריך לתת העדפה מתקנת לחרדים, אבל אנחנו כן צריכים לייצר הרבה מאוד מסגרות שיאפשרו את הטוב המשותף של כל החברה הישראלית. באופ. הגענו לעניין לדעתי שהוא מבחינתי, כן, הבעיה. כי בסדר, אנחנו נניח עכשיו נעלה את הפודקאסט, והרבה מאוד אנשים יתחילו לדבר, ולא, ולה... להפיץ את השיח דרך העם, ויראו את זה ויחוו את זה. Okay, אוקיי, יפה, יפה, יפה. אנחנו מגיעים לפוליטיקאים ולבירוקרטיה. שם באמת הדברים נעים. לא משנה רצון העם, בסופו של דבר, ואנחנו ראינו את זה בשביעי באוקטובר, לא משנה רצון העם, בסופו של דבר, אלא מה שחבר הכנסת, או האנשים שהם נבחרי הציבור קובעים. אז אני אומר... עם חוסר סיוע לטוב הכללי, לדעתי, של המנהיגים עצמם מהמגזר מה החרדי, בגלל הכוח והריכוזיות, איך אנחנו נעים מפה קדימה? איך אנחנו כאן צועדים קדימה? תראה, אני מסכים איתך, הבחנת את הבעיה מצוין. אני ברור שאלה שהגיעו לעמדת הנהגה ועמדת כוח לא יוותרו עליה כל כך בקלות. חד משמעית. ולכן מה שצריך לעשות זה פשוט לייצר אלטרנטיבה. אני אתן לך דוגמה. המוסד הזה שנקרא ממלכתי חרדי, קם בתקופה ש ששר החינוך היה שי פירון. זאת אומרת, הם הבינו את עוצמת הבעיה, חרדים לא היו חלק מהמשחק. אני צריך להרחיב את הדבר הזה, לפרק בירוקרטיות. שתיים, אם לצורך העניין, ברמה התיאורטית, אני לא רוצה לדבר פוליטיקה, אבל אני כן חושב שאם היה ייצוג חרדי בשמאל, ייצוג חרדי בימין, זאת אומרת, בחברה הישראלית בכלל, אני אגיד, חבר'ה, אין בעיה, יש קבוצה שדואגת רק לעצמם, ופוליטיקאים שדואגים לעצמם, אבל יש קבוצה שאומרת, שמעו, אנחנו יכולים להעצים את הדבר הזה, יש גישה שלא מוחקת את הזהות של החרדי, גם בשמאל, במרכז-שמאל, או במרכז-ימין. בליכוד עכשיו שיהיה חבר כנסת חרדי, שלמד במסגרות חרדיות, שמקדם חרדיות רכה, חרדיות משתלבת, חרדיות שאומרת, מתוך עוצמה. לא מתוך הטמעה וכור היתוך שנאבד את הזהות של עצמנו. זה משנה לא... את חוקי המשחק. בדיוק. בשביל זה חוששים הפוליטיקאים, או ושומרים אותך בתוך מסגרות, בשביל זה סיפרת לך שאתה יכול להיוולד במעייני הישורה ולמוד בפונוביץ' ולא לצאת מהמסגרת, כי יש מנגנון כוח גדול מאוד ששומר אותך בתוך המשחק הזה. אז בגדול אתה אומר לי ש... אנחנו צריכים אולי לקוות באיזשהו מקום שיהיה את הפורץ דרך אני הזה? אני, אני פה, אנחנו בפודקאסט שלך, פודקאסט מאוד מאוזן ומוערך, של הרבה מאוד צעירים, וזה בדיוק המטרה. א', כל, כל, להכיר להם טיפה יותר מה זה הציבור החרדי, תמונה יותר מורכבת. שתיים, הפוך, אתם רואים חרדי שאכפת לו, שמשתלב, הפוך, תושיטו לגמרי. לו יד. לגמרי. בואו נראה איך אנחנו מייצרים טוב משותף, לא משנה באיזה מסגרת, במסגרת העבודה, במסגרת הצבא, במסגרת כזאת או אחרת, כי זה העתיד. כי הם הקבוצה הכי צומחת, כי שמה יש שינוי משמעותי מאוד במדינת ישראל, לעניות דעתי, ואני חושב שאנחנו בכיוון טוב. זה אומנם קצת ולאט, אבל כמו כל דבר, טוב ומתבשל לאט. בואו בוא נצא עם תקווה. והם לא רק אנשים שבסופו של דבר חיים על קצבאות וככה חיים. לא, ממש לא, ממש לא. איזה קצבאות. יש קבוצה שחיה על קצבאות, אבל זה מיעוט מאוד מאוד קטן. יש, זה אידיאל טיפוס בחברה החרדית, זה נכון. אבל אתה היום, בכל מקום, שאתה, כל מטוס שאתה עולה, אתה רואה חרדי. איזה קצבאות. בכל פינה בארץ ובמסלול כזה או אחר בטבע, אתה רואה משפחה חרדית. בוא, צריך, מציאות החיים. והצריכה הכלכלית משנה את הדמוגרפיה ואת הצרכים האמיתיים, את תוך הציבור החרדי פנימה, משנה אותם מקצה לקצה. ואני אומר, בואו נפתח להם, בואו נקבל אותם בזרועות פתוחות. בואו נחשוב איך אנחנו יוצרים טוב משותף יחד. זו המטרה. זו המטרה שלי, לפגוש הרבה מאוד צעירים חדשים, שיסתכלו על חרדים, יגידו, אוקיי, זה קצת יותר מורכב, ויחפשו עם, עם מי כן לשתף פעולה. ואני חושב ששיחות כאלה הם המנוע לדבר הזה, ואני מעריך <אחל> תח... את השיחה הזאת ביני לבינך, באמת, משה. אני אשמח שאתה תיתן, אנחנו דיברנו לצעירים, ודיברנו בכלי גם אנשים בגילאים אחרים ייצגו כן. בזה, כן? צופים בנו, אתה יודע, מהמנעד הרחב של החברה הישראלית. איזה מסר היית רוצה לתת לאנשים שכן רוצים לעשות שיפור, שינוי לטובה? לנסות לכוון לערכים יותר טובים, לצד העובדה שהוא רואה, נגיד, סתם את המלחמות, את הפירוט, ולא את האיחוד. את המלחמות ואת הפירוט, לדעת תשאיר לפוליטיקאים. זה הבידול שלהם, זה הדרך שלהם לקרוא את המפה. אנחנו לא בשדה הזה. אנחנו צריכים לחשוב, בטח אחרי השביעי לאוקטובר, פרץ פה משהו מדהים. חודשיים שאפילו לא שמענו שמישהו צופר לחבר שלו. למה? חד משמעית, ו... זה חודשיים מדהימים. מדהימים. כמו 9-11, כמו שהיה עם ארצות הברית. בדיוק. אז אני אומר לך שאני בטמפרמנט הזה כבר 7-8 חודשים עוד מעט. מדהים. ואני אומר, זה המשימת הדור שלנו, הצעירים, להחזיק את זה. כי הוכחנו שזה אפשרי. אם לא היה פורץ הטוב הזה... אז אני אומר, עזוב, אנחנו שבטים, אנחנו קבוצות, לא, אין פה טועה, אין לנו הסכמה על כלום, יהודית, דמוקרטית, יהודה וישראל, עזוב. הוכחנו שזה אפשרי. אנחנו פה בשביל להישאר. עכשיו צריך להתחיל לשכוח את החבר'ה הקיצוניים, מה שנקרא. קיצוני, בואו נגדיר, קיצוניים זה טוב, בואו נגדיר מה זה קיצוני. קיצוני זה מי שמכפיף את כל עולמו לערך אחד, אבל זה לא החיים. אותו רב, שכל היום אומר רק תורה, זה בסדר, אבל בשביל זה הוא רק ראש ישיבה, אבל כל השאר הציבור, זה בסדר, לא חיים עם רק תורה. לי יש משפחה, ויש לך עבודה, צריך לעשות טסט לאוטו, מחר צריך להגיש כתבי הגנה. יש לך עוד חיים, יש לך גם תפילה, ויש לך גם לימוד, יש לך עוד חיים. ולכן אתה תמיד צריך למצוא איזון בין ערכים. אז אני אומר, כל המרכז הישראלי, עזוב את הקצה הימני, והקצה של הקצה השמאלי, אני אומר, הטוב הזה, המשותף הזה שפרץ פה, זה משימת הדור שלנו. ואני חושב שאנחנו הוכחנו שזה אפשרי, כי זה פרץ. תפקידנו להחזיק אותו. ותפקידנו לייצר תשתיות בצבא, בשוק העבודה, לטוב משותף הזה. כן, אמרו, אוקיי, יש קיצונים, אלה יגידו לך למה לא ולמה לא, בסדר, אנחנו שואלים מה כן. מייצרים תוכניות, בונים תשתיות, ורצים קדימה. ושכולנו, אני חושב שיש הרבה ערך לכל חברה לתרום, להתערם אחד ולתרום אחת לשנייה. החברה חרדית מביאה ערך של הסתפקות במועט, של חסד, הרבה מאוד ערכים שקצת שכחנו מהם בחברה המערבית הכללית. כן. ויהיה טוב לכל הצדדים להכיר יותר, לחוות יותר, ולהיזכר למה אנחנו פה. ואני חושב שהטוב הכללי הזה שאתה מדבר, זה למה הקהילות היהודיות שרדו בעולם, זה למה בסופו של דבר, כשהיינו עוד לקטים, אנחנו שרדנו, כי בסופו של דבר, זה לא רק לדאוג לאינדיבידואל, לאינטרס האנוכי האישי, לכך שהעוגה לא תגדל, נכון. אלא לכך שאנחנו דואגים לאינטרס הקולקטיבי, ומנסים ככה לצעוד קדימה. עכשיו אז היהדות, כי יהדות כדת, שרדה אלפיים, אנחנו העם הכי בעולם, מבחינה גנטית, מבחינת היסטוריה. ושרדנו בגלל שידענו לייצר את הגמישות המתאימה. תחשוב, היה לנו פה עם, ארץ, תורה, וגלינו. ואנחנו חזרנו כנגד כל הסיכויים. אז אנחנו פה בשביל להישאר, מצאנו את ההתאמות. תחשוב על זה רק מבחינת כתב. הכתב שלנו הוא כתב אשורי, יש כתב עברי קדום. זאת אומרת, עשינו התאמה כשהיה צריך. כשבאה עזרא ונחמיה, עבר, עבר תקופת הייחוס מייחוס לגבי האב, עבר לייחוס לגבי האם, ככה נקבע היהדות היום. הרבה מאוד, תקופת ההלכה. אנחנו היום לא מקריבים קורבנות, נכון? אנחנו מתפללים במקום זה. זאת אומרת, כשהעם היהודי, ב שלו, יש לו את היכולת צמיחה הזאת, היא דווקא מתוך משבר. רבי יוחנן בן זכאי, שהוא רואה את בית המקדש השני נחרב, מה הוא אומר? תן לי יבנה וחכמיה, תן לי את הקבוצה שלי, אני, אני אצמח. זה ה-DNA שלנו, בואו, משהו קצת יותר עכשווי. בפרעות קישינב, נרצחו שם כמעט 50 אנשים. זה היה הטריגר לעלייה השנייה, 30 אלף איש באו בעקבותם. זאת אומרת, אנחנו רגילים, וזה ה-DNA שלנו, לצמוח תוך כדי משבר. אנחנו במשבר מאוד גדול, אנחנו עדיין במלחמה אה, מטורפת, אה, אנחנו לא יודעים מתי זה ייפסק, אנחנו נשאר כל הזמן שצריך, אבל אין ספק שמהדבר הזה יצמח משהו מאוד מאוד טוב. ואנחנו כולנו פה בשביל להיות בטוב הזה ביחד. אז באמת, היה שיחה מדהימה, משה תורג'מן. תודה, משה. אני מאוד מעריך אותך, ואני חושב שהשיחה הזאת היא באמת uh, יכולה לעשות שינוי לטובה. תודה רבה. מעריך אותך מאוד, איפה אנשים יכולים למצוא אותך במידה והם רוצים. תראה, אני גם ברשתות החברתיות, גם יש לי אתר, גם יש את תכלס, לא בעיה לעשות גוגל, משה תורג'מן, מגיעים, ואני אשמח שתהיו חלק מהשיתוף בדבר הזה. שתפו, תפיצו, תראו חרדיות אחרת. בואו, בואו נראה שאפשר. בואו נראה שאפשר באמת. אני הייתי משה פבריקנט, זה היה משה תרוג'מן, ואנחנו היינו כאן להתראות.